קצת עליי לפני שנתחיל. אני מעיין גליקסר, CTO של 500-Tek. אני בנוסף להיות CTO, אני גם מפתח, יועץ ומדריך. מה שאנחנו עושים ב-500-Tek זה באמת פיתוח פרויקטים, בעיקר ריאקט. גם מדריכים עושים קורסים בחברות פרטיים, וגם מגיעים לכל מיני חברות שיש להם כל מיני בעיות שהם קשים לפתור ועוזרים להם בעצם לפתור אותן. חוץ מזה אני עושה קצת open source, יש פה כל מיני פרויקטים שעשיתי ואני תורם להם. הפרויקט החביב עליי זה פרויקט שנקרא מימיק, זה בעצם NPM package שאתם יכולים להתקין בפרויקט שלכם, והוא בעצם ייתן לכם UI בתוך האפליקציה שלכם שאתם יכולים לזייף כל ריקווסט שהולך לשרת. אז אתם לא צריכים עכשיו להתעסק עם כל מיני קונפיגורציות ואיך דברים עובדים, אתם פשוט תופסים ריקווסט שיוצא אמיתי, מפעילים אותו, ואז אתם יכולים לקבות כל ריקווסט אינדיבידואלי, אם אתם רוצים לבדוק אותו מול השרת, אפשר לסנכרן את זה לגיט, עובד אחלה, אנחנו משתמשים בזה בכל הפרויקטים שלנו, אז אם ה-backend team שלכם קצת מפגר בזמנים, אז אחלה מקום להשלים את הפער. אוקיי, לפני שאנחנו מדברים על Webpack, אז צריך לדבר קצת על על ההיסטוריה של JavaScript ומה קרה בשנים האחרונות בעצם עם האקוסיסטם שלנו. אז בעצם יש קונספט שנקרא JavaScript Modules, שזה דבר שעד לא מזמן לא היה לנו ספק רשמי שאומר איך אפשר לעשות את זה ואיך צריך לעשות את זה ואיך זה אמור לעבוד. למזלנו זה הגיע סוף סוף, אבל הדרך לשם הייתה ארוכה. JavaScript Modules הם בעצם משהו שנותן לכם ליצור יחידה של קוד עצמאית, היא לא מלכלכת את הגלובל סקופ, אתם לא צריכים לדאוג לשים בטעות דברים על הווינדו, מאוד קל להשתמש בה, אתם רק עושים אימפורט ובעצם מקבלים את הרפרנס למודול הזה ומקבלים את כל הפונקציות והמשתנים שאתם יכולים להשתמש בהם. היא מאוד encapsulated, בגלל שאנחנו יוצרים כל קובץ כמודול, הוא יכול לעשות רק דבר אחד, ונורא קל לנו בעצם לשתף את הקוד הזה בין כל המודולים שלנו, ושכולם יעבדו ביחד במקביל, וישתמשו אחד בשני. זה היתרונות של JavaScript Modules, לדעתי זה מאוד שינה את העולם הפיתוח שלנו היום. זה קונספט לא חדש, לקח לנו הרבה זמן להגיע לצורה שבה אנחנו נמצאים היום. בעצם התחלנו בעצם עם CommonJS, אחרי זה יצא CommonJS 2, מכירים את זה בעיקר מנוד, שבו בעצם יש לנו require ומודול exports, שכך אנחנו בעצם מביאים קוד ומייחצנים קוד שמישהו אחר יוכל להביא אותו. אחרי זה כל האנשי קליינט הבראוזר באו ואמרו, רגע, זה לא טוב לנו, כי אנחנו צריכים לטעון קוד בצורה סינכרונית, אנחנו לא יכולים לטעון הכל מראש. אז בעצם הגיע לנו מודול שנקרא AMD, שזה Asynchronous Module Definition, והוא שימש בעיקר את הבראוזרס, Require.js, מי שיצא לו להשתמש, ובעצם כל פעם שהגדרנו Dependency, הוא ידע להביא אותו ולטעון אותו באותו רגע, ורק אז להפעיל את הקוד שלנו עם הרפרנסים הנכונים. בסופו של דבר הגענו ל-ESM, שזה בעצם הספק העדכני, בעצם למודולים, אימפורט ואקספורט, את זה אתם תראו היום כמעט בכל מקום. עכשיו, חוץ מהמודולים האלה, היו כל מיני בעיות של מה קורה אם אני רוצה להשתמש גם ב-ESM וגם ב-CommonJS וגם ב-AMD. אז התחילו כל מיני דברים מוזרים לצאת, כמו AMD פלוס CommonJS, שהם פשוט מנסים לגרום לזה לעבוד אותו דבר לשני המודול סיסטמס, ומי שתופס תופס. ואחרי זה הבינו שזה עוד לא מספיק רחב, כי יש עוד מודולים בפורמטים שונים שאנחנו רוצים, ואז נוצרה המפלצת הזאת, שהיא נקראת Universal Module Definition, ובעצם היא בודקת איזה מודול סיסטם אתם משתמשים, ואם לא, אז היא עושה פולבק לשים את זה על הווינדו. אז ניהלנו המון המון בלגן עם כל הפורמטים האלה, והיינו צריכים שמישהו יעשה לנו קצת סדר בנושא הזה. אז עכשיו, לפני שאנחנו ממש צועלים לתוך Webpack,
יש את גלפ וגרנט ועוד כל מיני כלים שהשתמשנו בהם הרבה מאוד שנים. למה אנחנו צריכים עוד כלי חדש? מה עוזר לנו בעצם? מה עושה שונה? אז אם אנחנו מדברים על גלפ, בעצם אופן הפעולה שלו זה בעצם פייפים. אנחנו נותנים לו קובץ התחלה, ואז סט של פעולות שיכולות לעבור על הקובץ, ובסוף בדרך כלל אנחנו עושים להם קונקט לקובץ אחד. מה שזה אומר זה שאנחנו לוקחים קובץ as is, עושים עליו טרנספורמציות אישיות לקובץ הזה, ופשוט כוללים את כולו בקובץ JavaScript הסופי שלנו או ב-CSS הסופי שלנו. ופה בעצם המודול בנדלרס באו לפתור לנו את הצורה הזאת. הם אמרו, היום אנחנו לא רוצים להגיש את כל הקבצים, את כל התוכן של הקוד שאנחנו רוצים להביא לבראוזר, אנחנו רוצים טיפה להבין אותו, טיפה לעשות טרנספורמציות יותר חכמות. Webpack הוא לא הפתרון היחיד, יש עוד שני בנדלרס פופולריים, השני הוא רולאפ והשלישי הוא פרסל. ההבדלים העיקריים בין הבנדלרים האלה זה בעצם למה יעדו אותם. אז Webpack הוא מאוד טוב בשביל לבנות אפליקציות. דברים שאנחנו הולכים להביא UI עכשיו בעצם ללקוח, לבראוזר. דברים ויזואליים בעיקר. אנחנו גם יכולים לבנות איתו ספריות, אבל הכוח האמיתי שלו זה שאנחנו צריכים ריסורסים שהם לא רק JavaScript. יש לנו את רולאפ, שהייעוד הראשי שלו זה בעצם ספריות. זאת אומרת שאם עיקר הקוד שלנו זה JavaScript ואנחנו רוצים לייצר בנדל שכולל רק את הדברים הספציפיים שאנחנו צריכים, אז רולאפ הוא הפתרון האולטימטיבי לספריות. ויש את פרסל שאומר, נמאס לי משני הפתרונות האחרים, אני לא רוצה לכתוב קונפיגורציות, לא מעניין אותי כלום, פשוט רוצה שזה יעבוד. אז מה שהם עושים, הם פשוט מכוונים לאינדקס HTML ואומרים, סמוך עלינו, אנחנו נבין מה צריך. עכשיו, זה עובד, עובד אפילו מפתיע טוב, אבל תמיד יש את ה-use cases הקטנים שבעצם אתם אומרים, רגע, אבל אני צריך ככה או ככה או שחסר לי זה, אז פה אין, נגמר. זה או שיש את מה שאתם מקבלים, או שתלכו למישהו אחר. אוקיי, אז מה שאנחנו נעבור עכשיו זה בעצם ה-core concept של Webpack, שבעצם ברגע שאתם מבינים אותם, אז זה כל הבסיס של Webpack, וככה אתם יכולים להמשיך לעבוד איתו, גם עם דברים שלא הראיתי. זאת אומרת שאם יש לכם עכשיו use case חדש של לטעון איזה קובץ, או להראות איזה משהו, אנליזה, אתם תדעו איך לעשות את זה, פשוט תלכו לרשימה לאתר של Webpack, ממליץ מאוד אחלה דוקומנטציה, ופשוט משתמשים בפלאגינים והלודרים וכל מה שאתם צריכים בשביל להגיע למה שאתם רוצים. אז הקונספט הראשון שלנו הוא entry. אז בעצם Webpack, במקום שהוא יתחיל מרשימה של קבצים, הוא מתחיל מקובץ אחד כמו Node.js, והוא בעצם הולך בקובץ הזה ומחפש את התלויות שצריך לאפליקציה. אז נניח יש לנו קובץ שנקרא bootstrap.js, זה סתם פונקציה פשוטה, אנחנו מכוונים את Webpack אליו בתור האנטרי שלנו, ואז הוא רושם בעצם dependency של קובץ bootstrap.js. אם אנחנו נוסיף עכשיו import לקובץ הזה, אז בעצם Webpack ילך לתוך הקובץ וירשום אותו גם כ-dependency של האפליקציה. כל דבר שלא נמצא ב-dependency graph הזה, לא הולך להגיע לתוצר הסופי. שנעשה בילד, הקבצים לא יהיו. כן. כאשר אתה אומר, מכוונים את Webpack לקובץ הזה, למה אתה מתכוון? אז תכף אנחנו נראה איך זה נראה בקונפיגורציה, אבל זה רק להצביע פשוט על קובץ בפייל סיסטם. כשאתה עושה אימפורט, אתה מצביע עליו, לא? כן. עכשיו, Webpack לוקח איזה צעד אחד קדימה, ופה החידוש שוובפק באמת עשה לעולם הפיתוח, אם יש לי אימפורט לקוד CSS, מה זה אימפורט לקוד CSS? אני בג'אווסקריפט, איך אני יכול לעשות דבר כזה? אז Webpack יודע איך להמיר את הקובץ CSS בעצם למודול ג'אווסקריפטי. כי מבחינת Webpack, כל דבר שהוא טוען הוא ג'אווסקריפט. אז בעצם יש לו פונקציונליות מיוחדת שברגע שאנחנו עושים אימפורט לקובץ CSS, הוא יודע ללכת ולהמיר את הקובץ CSS הזה לג'אווסקריפט, ובעצם להוסיף אותו לדיפנדנסי גרף.
אחרי זה הוא נכנס לקובץ ה-CSS ומחפש רפרנסים לריסורסים חיצוניים. במקרה הזה זה תמונה. וגם פה הוא בעצם מוסיף את התמונה לדיפנסי גרף. זאת אומרת שבפועל מה שקורה, אנחנו הופכים את ה-URL assets bg בעצם ל-require statement, שבעצם מוסיף אותו לכל הדיפנסי גרף של האפליקציה שלה. אז האנטרי בעצם אומר לוויפק מה צריך לטעון, הוא מתחיל מקובץ אחד וממשיך כל הדרך עד שהוא לא מוצא יותר dependencies, ורק מה שיהיה שם זה מה שיצא בפועל. Output, מן הסתם אנחנו רוצים להוציא את הקבצים שלנו החוצה, אז אנחנו צריכים להגיד לוויפק איפה אנחנו רוצים שהוא יוציא אותם. אז פה אתם יכולים לראות בקונפיגורציה, יש לנו את האנטרי, שכרגע זה סתם סטרינג פשוט, שאומר, תיקייה הנוכחית, קובץ bootstrap.js, ובאוטפוט אנחנו בעצם אומרים לו, איפה אנחנו רוצים שהוא ישמור את הקבצים, בעזרת ה-path, ואיך יקראו לו השם קובץ, הסופי. אז בעצם מה שוויפק עושה, הוא לוקח את כל הדיפנסי גרף הזה, ובונה ממנו קובץ JavaScript אחד. אם יש לו ריסורסים שהוא חושב שהם צריכים להיות חיצוניים, הוא פשוט ישמור אותם באותה תיקייה, והוא ישמור רפרנסים ל-URLים שלהם בתוך הקובץ JavaScript. זאת אומרת שככה הוא יודע בעצם איך לגשת לריסורסים חיצוניים, כמו תמונות למשל. אז output בעצם אומר ל-Webpack, איך ולאיפה מוצאים את הבנדלים. לודרים. לודרים זה החלק העיקרי בוויפק, זה החלק היותר מהפכני. בעצם מה שלודרים נותנים לנו לעשות, זה בעצם להמיר קובץ מכל סוג שהוא ל-JavaScript. אז במקרה הזה, יש לנו בעצם סינטקס של לודר אחד, שהוא מוכל מכמה דברים. אחד זה טסט. בעצם הוא אומר לי, איזה קבצים אתה רוצה שאני יעבור עליהם? אז פה זה בעצם רג'קס, אני אומר לו כל קובץ שמסתיים בנקודה JS, אני רוצה שתעבור עליו. בנוסף, במקרה של קבצי JS, אני אומר לו שאל תעבור על קבצים בנוד מודולס, כי יש שם הרבה מאוד קבצים ואני לא רוצה שתעט לי את כל הפיתוח, ואני יודע גם שהם כבר מוכנים לסביבת פרודקשן. אני לא צריך עכשיו לעשות עליהם כל מיני טרנספורמציות. בסוף יש לנו את היוז, שיש לו כל מיני סינטקסים שונים, אז אחד מהם זה בעצם, היום אנחנו אומרים לו, הלודר שלנו, מה שצריך לעשות את הטרנספורמציה מהטקסט, קובץ טקסט הזה שאתה רואה למשהו שאני יכול לעבוד איתו, אז זה בייבל לודר. בייבל, מי שלא מכיר, זה בעצם ספרייה שעוברת לנו על הקוד JavaScript, מקמפלת אותה ונותנת לנו ככה לתמוך בפיצ'רים נורא חדשים שיצאו ב-JavaScript ועוד לא נתמכים בדפדפן. אז הקוד, אם אנחנו כותבים קוד של ES2019, בסוף האוטפוט שלנו יהיה ES5, והוא בעצם ירוץ בכל הדפדפנים האחרונים, עד אקספלורר 8, שם כבר עדיף לא לגעת. טרנספיילר, לא? כן, טרנספיילר זה המילה המדויקת. ובנוסף, אנחנו יכולים להעביר אופשנס ללודר שלנו. אז האופשנס הם ספציפיים לכל לודר, כל אחד יכול לקבל את האופשנס שלו. במקרה של בבל, אנחנו בעצם מעבירים לו פריסט, שהפריסט הזה זה בעצם סט פלאגיני מוכן מראש שבייבל הכינו, שמכיל את כל הפיצ'רים שנתמכים ב-common use cases, כל הפיצ'רים הסטייבל. היתרון נוסף של הפריסט הספציפי הזה, שהוא בעצם יודע גם להתחשב בקומפייל טארגט שלנו. זאת אומרת, אנחנו יכולים להגיד לו, תבנה רק לדפדפנים האחרונים ואקספלורר 11 ו-10. וכל הפיצ'רים שנתמכים כבר בכל הדפדפנים האלה פשוט לא יתקמפלו, הם יישארו as is, כי אין טעם לקמפל אותם, כי הם יודעים להריץ. ועוד דבר שהוא נורא חשוב פה, שזה מודולס פוס, אז עד וויפק 3, בעצם וויפק לא ידע איך להבין באמת עד הסוף את המודולים, הוא נתן לבאבל לקמפל אותם לתוך require statements. לא היה import ממש, אלא זה היה חוזר ל-common.js 2 כ-require statement,
ואז ככה הוא יודע לאסוף את כל הקבצים. מ-Webpack 3, Webpack החליטו שהם רוצים לעשות עוד אקסטרה אופטימיזציה, ומה שזה אומר זה בעצם הם ימשו את ה-Import Specification בעצמם, זאת אומרת שכל קובץ הם יודעים איזה dependencies עשו לו import ואיזה עשו להם export. אז הם ממש מבינים מה יש בקובץ, איפה משתמשים בו, ואם באמת משתמשים בו. זאת אומרת שאם מישהו עשה import לאיזו פונקציה ולא ישתמש בה בקובץ, Webpack יודע שהיא לא בשימוש. איזה עוד לאודרים יש חוץ מבאבל? מיליונים. כל קובץ שאתה יכול לחשוב עליו, אז יש לו לאודר. בין אם זה CSV, Excel, קבצי טרנסליישן, SVG, תמונות, וזה לא רק בהכרח גם טעינה של קבצים, אלא זה יכול להיות גם אופטימיזציה. למשל, יש לודרים שמריצים SVGs דרך SVG Optimizer. ואם לוקחים את זה עוד שלב קדימה, יש גם לודרים שלוקחים SVG ויוצרים לך קומפוננטה ריאקטית שאתה יכול כבר להשתמש בה. Reprocessors גם, לכתוב SAS. בדיוק. מה המקבילה של לודר ב-require.js? אין דבר כזה, זה קונספט שוואפק הוציא לפועל. אוקיי. אז בעצם פה ראינו איך אנחנו בעצם עושים טרנספילציה לקבצי JavaScript שלנו, אבל אנחנו רוצים גם לטעון עוד דברים, ופה אנחנו משתמשים רק בלודר אחד, אמרנו שאפשר להשתמש בכמה, אז איך עושים את זה? אז אפשר לעשות גם צ'יינינג ללודרס, שזה עם סינטקס מאוד פשוט. פה בדוגמה הזאת אנחנו בעצם לוקחים קבצי SAS ומתחילים להמיר אותם סט טרנספורמציות. אז הטרנספורמציה הראשונה היא SAS לודר. החיסרון פה זה שהסדר מתחיל מהסוף להתחלה, אז תזכרו את זה. וויפק אוהבים לשחק לנו קצת עם המוח, לפעמים זה הסדר מההתחלה לסוף, לפעמים מההתחלה... סבך את ה... כן, כי אני לא רואה, רוצים שנשאר רים. תראי, מי מימש את זה פשוט? זה האמת שכמעט את כל וויפק מימש בן אדם אחד, עד היום, אז... לא פשוט באיזה מצב רוח הוא היה. אז יש לנו את הסאס לודר, התפקיד שלו זה פשוט לקמפל בעזרת נוד סאס, את הסאס שלנו ולהחזיר לנו קובץ CSS רגיל. עכשיו פה יש לנו CSS loader ואתם אומרים יש לנו כבר קובץ CSS, למה צריך CSS loader? ה-CSS loader התפקיד שלו זה בעצם לייצר את ה-JavaScript מודול הזה ובנוסף להפוך כל רפרנס לריסורס חיצוני ל-require statement כדי שוויפק ידע שצריך את הקובץ הזה. אם הוא לא היה עושה את זה אז וויפק היה נותן לנו רק את ה-JavaScript וכל הריסורסים החיצוניים שלנו לא היו בבילד אוטפוט, והאפליקציה לא הייתה מוצאת אותה. אז אנחנו חייבים את ה-CSS loader? כן. והלודר האחרון בפעולה הזאת, זה לודר נורא נחמד, נקרא style loader. הוא בעצם יודע לקחת CSS module, ובעצם מזריק אותו כ-style tag ל-head. מה שזה נותן לנו, זה בעצם אם אנחנו עושים import של CSS, לקומפוננטה שאנחנו משתמשים או כל דבר אחר, אז בעצם ברגע שאנחנו מתחילים להשתמש בה, אז הוא מוסיף את הסטיילים שלה אוטומטית להד. וזה נורא נחמד, זה נורא קל, לא צריך לחשוב עכשיו על איזה CSS ניתן, זה פשוט דואג לזה אוטומטית, ברגע שמישהו עושה אימפורט לקומפוננטה, זה הולך להופיע בדף. וזה גם נותן לנו יכולת לעשות בעצם סוג של lazy loading ל-CSS, כי בעצם ה-CSS נמצא בתוך ה-JavaScript. הוא ממש חלק מאותו קובץ, ואם יש לנו כמה קבצים שונים שאנחנו טוענים פר איזה עמוד שאנחנו נמצאים, אז כל אחד יש לו את ה-CSS הספציפי שלו, ואנחנו אף פעם לא שולחים הרימות של CSS שלא בשימוש עדיין, כמו שהיינו שולחים פעם, מכינים קובץ אחד גדול, וזה מה שיש. מהמשפט האחרון אמרתי שאפשר להשתמש בוויפק גם בסינגל פייג' אפליקיישנס וגם באפליקציות שהן לא סינגל פייג'. כן. נכון? כן. אפשר שאלה? כן. כל ה-Recessor, כאילו ה-Style Loader, CSS Loader, כל זה, זה כלול כאילו בתוך ה-Webpack? אז הם פקג'ים נפרדים. אם אתם... מוריד אותם בעצמו כאילו? לא, אתה צריך להוריד אותם אצלך. ואם אתם הולכים לאתר של Webpack, בואו נגדיל את זה קצת. אז פה יש לנו למעלה Loaders.
ופה יש רשימה של לודרים פופולריים, פה יש עוד יותר, ואז אתם בעצם, כל דבר שאתם חושבים שאתם צריכים לטעון או לעשות תהליך כלשהו, פשוט תרשמו את השם שלו ואת המילה לודר, תתמצאו. זה הכל נכנס ל-node models? זה שאתה מתקין אותו נכנס ל-node models. כן, זה שואל אותך בדין דיפקס. עוד שאלה לגבי ה-CSS לודר וכאלה, זה בעצם, כן. זה יותר מהיר מבחינת הביצועים מאשר CSS? לא, מבחינת ביצועים אין הבדל, כי זה CSS בסופו של דבר, זה פשוט איך הוא מגיע לדפדפן. מה שכן יכול להיות יותר מהיר, זה במקום שתשלח עכשיו איזה אפליקיישן CSS בגודל 500 קילו בייט, אז תשלח כל פעם איזה 30 קילו בייט של רק הדברים שאתה רואה בפועל עכשיו במסך. זה היתרון הגדול שלו. יש אופציה גם להפריד את זה לקובץ CSS חיצוני למי שרוצה, אבל אז קצת יותר קשה לעשות בעצם את הטעינה רק ל-CSS הרלוונטי. אז לודרס בעצם אומרים איך לפענח, איך לתרגם קבצים לתוך CSS, לתוך JavaScript modules, כדי שוואפק ידע לעשות להם פרוססינג ולכלול אותם בבנדל הסופי. אוקיי. אז בואו נעשה איזה דמו זריז, לפני שאני אתחיל. השאלה, איך הוואבפק כאילו איפה הוא רץ בעצם? הוא רץ בזמן שכל האפליקציה רץ, נכון? אז וואבפק הוא בילטול, זאת אומרת שאתה מריץ אותה פעם אחת שאתה רוצה לייצר תוצרים של הבילט שלך, ואז את התוצרים האלה אתה מעלה אותם לשרת. אז וואבפק לא רץ, לא, זה לא ברנטיים, זה נטו בילט. אז אולי אפשר לחכות קצת תור, כי קשה לראות. אז מי בעצם אחראי למה שאמרת, שכל פעם לתת את ה-CSS לא כולו, אלא רק בזמן הזה? אז וואבפק, איפה שהוא צריך, הוא מוסיף קוד משלו, שבעצם עושה אמולציה לאיך זה היה אמור לעבוד בלעדיו, כי הוא בעצם עובד לפי הספק של האימפורט, ואם הספק הזה היה נתמך בדפדפנים כמו שצריך, אז תכלס היינו יכולים להוריד את הקוד הזה ולתת לדפדפן לטפל בזה. אבל אם לא, אז בעצם וואבפק מוסיף עוד אימפלמנטציה שלו, איך מוצאים מודולים, איך טוענים אותם. הוא מוסיף קוד משל עצמו לקוד שלנו, כדי שיטען יותר, דינמי יותר מהר. בדיוק, אז גם הסטייל אורדר, כדי ליצור סטייל טאג, אז הוא מוסיף קוד שיודע לעשות את זה. שזה מבחינת כמות קוד זה קוד מזערי, כאילו זה לא משנה לאפליקציה. מישהו בעלי בית אולי קצת להפעיל את האור, כי יש השתקפויות במסך, אפשר לראות. שים פה מישהו? כן, תכף תדאגו לזה, בסדר? אפשר רק למזור בדבירה. מעיין, אתה יכול רגע לחדד לגבי הגעת במשהו סוג של above default optimization או component level optimization ל-CSS? כן. מה בדיוק הוא עושה out of the box ומה צריך לקפק בעצמנו? אז אם עובדים style order, זה day out of the box, זה לא ahead of the fold, זה פשוט האם הדף הזה הוא ניתן או לא. לא, היה טוב. הוא לא יכול לשלם. לא נורא, אני לא כזה חשוב. אז בגדול, כל עוד אתה דואג לזה שיש לך קבצים נפרדים שניתנים lazy לכל דף או לכל חלק בדף שלך, אז ה-CSS שלו יגיע רק אז שהוא ניתן. אבל הדבר העיקרי פה זה בעצם שאתה עושה lazy loading לחלקים מהקוד. כי אם לא, אז וואבפק ייצר בנדל אחד שלם עם הקוד, בעצם. אם המילה לא יוכל את הלודרים, הוא יעשה פשוט... בעצם יש איזשהו... זה לא רק הלודרים, זה עוד מנגנון שנראה בהמשך, של איך לטעון קוד ב-lazy, שבעצם הוא הוציא קריאת HTTP ויביא את הקוד שלו רק אז ויריץ אותו. איזה גרסה זה? כי אני לא זוכר שזה היה עכשיו פעם שנצחתי על הלודבק. זה... אני די בטוח שזה היה כמעט תמיד, זה פשוט היה ב-API ממש לא נוח. ובזמן... כן, ובזמן האחרון גם בזה הספק התקדם ואמר כאילו איך אנחנו רוצים שזה יקרה, ואז הם התקדמו לזה ונהיה הרבה יותר פשוט. אז בואו אני אראה לכם מה אנחנו הולכים לבנות, מדהים ביופיו. אז יש לנו סתם דף, אינדקס, אנחנו יכולים לעבור בין about לקונטקט, זה כל התוכן שמשתנה בהם. מדהים.
אם נעבור קצת על הקוד שאנחנו מקבלים, בואו נלך פה. אז פה בפרויקט יש לנו בעצם תיקיית SRC, בתוכה קובץ index.js, שכל מה שהוא עושה זה בעצם הוא מרנדר לנו משהו על המסך. אז יש פה שתי פונקציות שכתבתי, שמשמשות לסוג של מיני ראוטר כזה, ואינדקס זה בעצם הקומפוננטה של המסך שלנו. אז הקומפוננטה של המסך שלנו בנויה בצורה מאוד חכמה, אנחנו עושים טמפלט סטרינג, מחברים את התוכן שאנחנו רוצים, ובנוסף משתמשים בעוד פונקציה שמרנדרת את הנביגציה, שהיא בעצמה עוד פונקציה שמחזירה לנו פשוט סטרינג. אז הכל נורא נורא פשוט. ובנוסף יש לי פה קוד של Object Spread, שכתבתי אותו בכוונה, כי אם אני לא שם אותו, אז Webpack מצליח לקמפל לי את הקובץ הזה, בגלל שהוא רץ על נוד שהוא יחסית חדש, ונוד כבר תומך בסינטקס הזה, אז הוא לא פוסל את זה ישר, וגם כל הבראוזר תומכים בזה. אבל טכנית, אם הייתי פותח את זה בבראוזר שלא תומך בסינטקס הזה, אז זה היה נכשל. עוד משהו חשוב שחשוב להגיד, בפרויקט הזה אנחנו משתמשים בוובפק גרסה 3, הנוכחית היא גרסה 4, אני עושה את זה בכוונה בגרסה 3, כי 4 הוסיפו המון דיפולטים והמון דברים שאנחנו לא צריכים לעשות יותר, וזה פשוט נהיה קל מדי ואני לא יכול לגרום לו להישבר כדי שתראו איך זה עובד. אז אנחנו עובדים על גרסה 3, השינוי סינטקס, כל מה שניגע בו היום תקף גם ל-4, לא השתנה כלום, ומה שכן, אז אנחנו ניגע ונחדד את ההבדלים. אתה פותח אבל הם מה שהורדנו, את הקום סטי וזה, זה לא פרקוד שלנו. מה? או שהיה אמור להיות, הקום סטי, קום סטי בי, אין לנו את זה בקוד. אין לכם את זה בקוד? אתה במאסטר כנראה. אנחנו רק במאסטר, זה מה שאמרו להורד. לא, זה בגרסה של 0.1 basic web config. תכף נעבור, זה מקסימום נרשום את זה ביחד בשתי שניות. טוב, אז בשביל להריץ את Webpack, מה שאנחנו הולכים לעשות זה בעצם להריץ סקריפט דרך NPM. בקובץ package JSON שלנו יש בעצם שדה של סקריפטס, ששם אנחנו יכולים לתת פעולות איך בעצם להתחיל את האפליקציה שלנו. אז נתחיל עם build. ובבילד אנחנו רק נפעיל את Webpack. זה כל מה שאנחנו צריכים לעשות. כן, תכף יהיה לנו איזה תרגיל ותוכלו להתנסות בזה בעצמכם. יש פרנץ' 0.1 לעשות שקאוט אליו, מי שלא עשה את זה. כן, זה יהיה סלייד שיראה הכל. אז הרצתי את NPM run build, ועכשיו Webpack אומר לי, אין לך קובץ קונפיגורציה, אני לא יודע מה לעשות. אז מי שלא יודע, כאילו שלא מכיר כל כך אירועים של NPM, כל החלק הזה פשוט אל תקראו אותו אף פעם, וכנראה שהאירור שלכם מסתתר פה, ובדרך כלל האירור די אומר כאילו מה חסר. אז הוא ממש אומר לי גם שהקוד צריך להיות webpack.config.js. אז מה שאני אעשה, אני פשוט אפתח קוד חדש, ווייבסטור נתקע לי. יופי, צחתי. אז הקובץ הזה, אתם צריכים לזכור שזה קובץ Node.js לחלוטין רגיל. כל דבר שאתם יכולים לעשות בנוד, אתם יכולים לעשות בקובץ הזה. אז בעיקרון, כל מה שאתם צריכים לעשות בשביל להתחיל את הקונפיגורציה, זה לעשות מודול אקספורטס, בעצם common.js 2, כמו שראינו קודם, שזה בעצם המערכת מודולים שנוד משתמש בה, ולייצא אובייקט קונפיגורציה. עכשיו, ברגע שיש לנו את האובייקט קונפיגורציה הזה, אם נריץ את הבילד שוב, אז עכשיו יש לנו אירור קצת יותר גדול ופחות קרי, שאומר לנו שה-output file name is required. בעצם הוא רוצה לדעת איך הולכים לקרוא לקובץ שאנחנו רוצים להוציא.
אז מה שאנחנו הולכים לעשות זה פשוט להוסיף פה פרוברטי חדש שנקרא output. זה מספיק גדול. בואו נוריד את זה ככה קצת ואז... אוקיי. אז באוטפוט מה שאנחנו צריכים זה בעצם file name, כמו שהוא אמר לנו, ובמקרה הזה נקרא לו bundle.js. עכשיו אנחנו נחזור ונריץ עוד פעם, ועכשיו הוא אומר לנו, מצאתי קובץ קונפיגורציה, אבל לא מצאתי entry, אני לא יודע מאיפה להתחיל. אז עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות, זה בעצם להוסיף לו reference לאיפה מתחילים. אז הדרך הכי קלה לעשות את זה, זה פשוט לציין פה עוד property שנקרא entry, ואנחנו נותנים לו בעצם path relativity, בעצם אומר לו, תתחיל מהנקודה, מהתיקייה הנוכחית, לך לתיקיית SRC, ותיתן את קובץ אינדקס. עכשיו, אני לא חייב להגיד שזה אינדקס GS, כי בדיפולט Webpack יודע לחפש קבצי GS וקבצי JSON. אז זאת אומרת שכל קובץ שהוא מהסיומת הזאת, אתם לא חייבים לציין את הסיומת, פשוט אם לא נתתם לו, הוא ילך פשוט לפי רשימה שיש לו, ויחפש את הסוגי קבצים האלה. עכשיו, זה מאוד נחמד לשים את האנטרי ככה עם הנקודה סלאש, אבל אז אנשים עם Windows לא יאהבו אתכם כל כך. אז מה שצריך לעשות את הדרך הנכונה, וזה בכללי לנוד, זה בעצם להביא מודול שנקרא PEF, והמודול הזה בעצם יודע לחבר לנו PEFים יחסית למערכת הפעלה שלנו. אז במקום להשתמש בסלאשים ימניים נקרא להם, אנחנו צריכים לחבר את זה בצורה שתתאים לכל המערכות הפעלה. אז יש לנו פונקציה שנקראת join, שאנחנו יכולים להשתמש בה. ובעצם פה, במקום שיהיה לנו את הנקודה, אנחנו יכולים להשתמש במשתנה גלובלי של Node.js, שנקרא _dearname. בעצם התיקייה הנוכחית של הסקריפט. אחרי זה אנחנו בעצם אומרים לו, תיכנס לתיקיית SRC. ואחרי תיקיית SRC, לך לאינדקס. אז בעצם ברגע שיש לנו את זה, אז יעבוד בכל המערכות הפעלה. אותו דבר. עכשיו אנחנו נריץ את הביט שלנו שוב, ועכשיו אנחנו רואים שכבר יש לנו איזה סוג של output. Webpack כן הוציא איזה קובץ עם קצת תוכן שנמצא בתוכו, אבל עדיין הקימפול שלנו נכשל, אז אנחנו לא יכולים להסתמך על הקובץ הזה. ומה שיש לנו פה זה בעצם, הוא אומר לנו modules parse failed, unexpected token. זאת אומרת שיש משהו, יש סינטקס שהוא לא מבין והוא לא יודע איך להתמודד איתו, ומה שהוא אומר לנו זה בעצם, אולי תמצא loader שיודע לתרגם את זה למשהו שאני מבין. אז ה-loader זה בעצם, כמו שאמרנו, מה שבעצם ממיר קובץ כלשהו למשהו שוויפק יכול להבין. אז לודרים אנחנו מגדירים בתוך שדה שנקרא מודול, ובתוכו יש לנו שדה שנקרא rules. וזה בעצם מערך של לודרים. גם המערך הזה מתחיל מהסוף להתחלה, זאת אומרת שמה שאחרון יתחיל לפעול ראשון. זאת אומרת, כל הרוז האלה יתפסו על כל קובץ שהוא ימצא ב-FSL, נכון? הוא עובר על כל קובץ שהוא רואה בתיקייה, בדיפנסי גרף, ואז הוא מתחיל לעבור על הרולים מהסוף להתחלה, עד שהוא עושה מאצ'ים. אז ברול שלנו, אנחנו בעצם אומרים לו טסט, מה הרג'קס שאנחנו רוצים לעשות איתו מאצ'ינג על הקבצים, ובמקרה הזה אנחנו אומרים לו כל פף שמסתיים בנקודה JS. בנוסף, אנחנו עושים אקסקלוד של נוד מודולס, כי אנחנו לא רוצים לקמפל שום דבר בתיקייה הזאת, וזה סתם בזבז לנו המון זמן בבילד, אז אפשר לוותר על זה, ואנחנו סומכים שכל הקבצים שם מוכנים לאיך שוויפק יכול לקבל אותם ואיך שהדפדפן יכול לקבל אותם. ובסוף אנחנו יכולים לציין איזה לודר אנחנו רוצים להשתמש בו. אז פה יש כמה צורות שונות. אחד זה, אם אנחנו רוצים רק איזה לודר אחד ספציפי, אז אנחנו יכולים לכתוב לודר, ולתת פה סטרינג של השם של הלודר. צורה שנייה זה use ומערך של הלודרים,
והצורה השלישית שראינו בעצם כ-use object, ואז אנחנו יכולים להעביר גם options לכל loader. במקרה הזה אני אשתמש בצורה המקוצרת של loader, כי אני גם לא רוצה להעביר את הקונפיגורציה פה. ספציפית בייבל, אם אין לו קונפיגורציה שאנחנו מביאים לו פה מהקונפיג ישירות, מה שהוא הולך לעשות זה בעצם ללכת לחפש קוד שנקרא boilerplates. והקובץ הזה בעצם קובץ JSON רגיל שמגדיר איזה פריסטים ואיזה פלאגינים של בייבל צריך להריץ כדי לקמפל את הקוד שלנו. אז במקרה הזה יש לנו את הפריסט של הבאבל פריסט EMV, ויש לנו פלאגין של Dynamic Import שאנחנו נשתמש בו אחרי זה. עכשיו, אם אני אחזור ויריץ את הבילד עוד פעם, אז זה עדיין ייחשל, אבל עכשיו האירור כבר הרבה יותר, יותר ברור, כי בעצם מי שנתן לנו את האירור הזה זה בייבל עצמו. הוא אומר, עברתי על כל הקובץ, פה יש לך סינטקס אירור. ושזה קורה, אנחנו בעצם צריכים ללכת ולראות איך אנחנו תומכים בסינטקס הזה. אז דבר ראשון, כדי שיהיה לכם קל בעצם למצוא איזה פיצ'ר זה, איך הוא נקרא, אז יש בעצם משהו שנקרא AST Explorer, שזה בעצם המנוע מאחורי בייבל. בעצם מה שקורה, בוא נפטר עם כל זה, נדביק את זה פה, אז בעצם שבייבל מקבל את הסטרינג של הקובץ JavaScript שלנו, הוא משתמש במשהו שנקרא AST, שזה Abstract Syntax Tree, שהוא בעצם לוקח את הסטרינג JavaScript ומתרגם אותו לעץ שמתאר את התוכנה שלנו. אז אם אנחנו לא יודעים איך קוראים לפיצ'ר מסוים, אנחנו יכולים להגיע לאתר הזה וללחוץ על הסינטקס הספציפי שאנחנו רוצים, ופה מצד ימין אנחנו יכולים לראות את השם שלו, שזה נקרא spread element. ואז יש לנו מעליו object expression, ואז אתם יכולים לראות כל פיצ'ר בג'אוויסקריפט מה השם המיועד שלו, וזה יעזור לכם גם לחפש רפרנס למה זה ולמה עושים את זה ואיך זה מתנהג. אז במקרה הזה, בגלל שראינו שזה נקרא spread element, אז אני אקצר קצת את הדרך, אז כאילו בגלל שאנחנו נמצאים בתוך אובייקט, אז זה נקרא Object Spread. עכשיו, בגלל שזה הפלאגין הספציפי של בבל, יודע גם לעשות REST, זאת אומרת, תפתח לי פרמטרים לתוך פונקציה, זה הכל מגיע באחד, אז הפלאגין נקרא Object REST Spread. אז בחיפוש כליל בגוגל אפשר למצוא את הפלאגין הרלוונטי. תשימו לב רק שבפרויקט הזה הגרסה של בייבל קצת ישנה, אז לא להשתמש ספציפית פה בגרסאות של השטרודל בייבל, אלא ברגילים, כאילו בלי שטרודל בייבל סלאש. אתם גם תראו ב-URL שזה old.babel.js. ופה אנחנו מגיעים לדף שבעצם מסביר לנו על הפיצ'ר ומה הוא עושה ואיך מתקינים אותו. אז בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם להתקין את הפלאגין הזה. ואחרי זה בעצם יש לנו פה את השם של הפלאגין, שאנחנו הולכים לקחת אותו לתוך הקובץ boilerplates שלנו, ולהוסיף לרשימת פלאגינים. אז אחרי שהתקנו את הפלאגין והוספנו אותו לרשימה, אנחנו יכולים להריץ build, ויש לנו תוצאת קימפול מוצלחת. הקובץ שלנו שוקל כמעט 5 קילובייט, והוא מורכב מהקבצים האלה. בעצם יש לנו את האינדקס שהתחלנו איתו, אחרי זה הוא נכנס ל-utils וגם ל-routes index, והוא אומר לנו כמה כל אחד מהקבצים האלה שוקל בעצם. עכשיו, אם אנחנו בעצם נלך ונפתח את האינדקס HTML שלנו ונגיש אותו דרך איזה ווב סרבר שהוא פונה לבנדל.js, שזה הקוד שנוצר לנו פה, אז בעצם אנחנו נפתח אותו ויש לנו את הדף שניתן עם הג'אוויסקריפט שלנו. סבבה. עכשיו, בשביל לעשות את החיים קצת יותר קלים,
כל פעם לקמפל ואז לבדוק, זה לא כזה כיף. אז Webpack נתנו לנו שני כלים ראשיים בשביל לפתור את זה. אחד, זה אם אנחנו רוצים להעביר באמת את ה... כל פעם להוציא קובץ לפייל סיסטם ולעבוד איתו, אז אנחנו יכולים להפעיל את הבילד במצב watch. מה שאני אעשה פה זה אני אעשה, זה רק למשתמשי לינוקס ומק, שני קווים, ואז אני יכול להעביר את הפלג שאני רוצה. מה שזה עושה זה בעצם לוקח את הפלג שהעברתי ומזריק אותו לפקודה האמיתית, במקום להריץ אותה לפקודה הנוכחית. אז אני מעביר פלג שנקרא watch, ואז Webpack אומר לי שהוא עוקב אחרי הקבצים. אם אני אגיע לאדיטור שלי ועכשיו אני אשנה משהו, אז בעצם אנחנו רואים שהוא קימפל, והוא גם קימפל רק את החלק היחסי של הבנדל שלנו. סליחה, מה Webpack יחסית לגלפ? כי למשל, גלפ גם כן יש לו watch, הוא יודע לקמפל וכו', איך פה... ההבדל העיקרי זה שWebpack ממש מבין את הקוד שלך ויודע במה אתה משתמש ובמה שלא, ובעצם לפרק את הקבצים שלך בצורה מאוד חכמה. אז בגלפ אתה פשוט מוסיף את הכל לקובץ אחד ענק, שאתה לא יכול לשלוט כל כך מה התוכן שבו, אלא אתה רק אומר, תשים את כולם שם. וWebpack אתה רק אומר לו, זה הקובץ התחלה של האפליקציה שלי, ותבין לבד איך צריך לבנות את זה בצורה הכי יעילה. לא, אני לא צריך לעשות שום דבר אחר. אז עכשיו שרצנו את זה במצב watch, אז נחזור לדפדפן, ואם אנחנו נפתח את הקונסול, אז אנחנו נראה שיש לנו את האוטפוט החדש. אבל זה גם עדיין לא כל כך כיף, כי לכתוב לפייל סיסטם זה משהו שהוא קצת איטי. אז בשביל זה Webpack הכינו עוד מודול בשבילנו, שנקרא Webpack Dev Server, וזה בעצם שרת לפיתוח, שהוא יודע לעשות אינטגרציה מלאה עם Webpack. מה זה אומר? שבעצם השרת פיתוח הולך לחפש קובץ קונפיגורציה של Webpack, מפעיל אותו פרוגרמטיקלי, ואז בעצם שומר את כל האוטפוט של הקומפיליישן בזיכרון. זאת אומרת שהעדכונים שלנו הולכים להיות מאוד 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 מהירים, ובנוסף הוא מזריק לנו סקריפט לקוד במצב פיתוח, שבעצם אומר, אם יש שינוי אז תעשה רפרש לדפדפן. שמה שזה אומר, שאם אני אריץ עכשיו את הסקריפט של npm start, אז עכשיו אני יכול לראות שהאוטפוט שלי השתנה קצת, הוא אומר לי שהפרויקט שלי רץ בדיפולט בפורט 8080, ורואים שיש פה עוד כל מיני dependencies שהוא הכניס לנו לתוך הבנדל שלנו, שזה בעצם כל מיני סקריפטים שהם עושים בשביל לסנכרן את הבראוזר עם הקוד שלנו. אז עכשיו, אם אני אעשה פה עכשיו איזה... לא, אולי נעשה... לא חשוב. אם עכשיו אני אלך וישנה פה את הקוד שלי, בלי שאני אעשה כלום, אז הדפדפן כבר יתרפרש. מה שכן, אני צריך להיכנס ל-URL הנכון, כי זה היה הסרבר האחר שלנו. אוקיי. אז עכשיו אני אעשה את השינוי עוד פעם. למה שם אותו כל כך רחוק? יפה. זהו, אז ברגע שהתקנתי את הקובץ, הדפדפן שלי כבר התרפרש, מוכן לעבודה. הדפדפן טוען רק את הדלתא או ש... הוא טוען רק את הדלתא. זהו, שכנעת אותי לעבור זה מה שכנעת. לא, בגלל שזה עוול. אוקיי, אז עכשיו, כדי לא לאבד אתכם יותר מדי, אז בואו... תעשו צ'קאוט לברנץ' 01 basic webpack config, יהיה לכם את אותה נקודת התחלה שהתחלתי איתה, ובעצם מה שצריך לעשות זה בעצם לכתוב את ה-webpack config המתאים כדי שהאפליקציה תעלה. אתה יכול להראות לנו אותו עוד פעם? כי או שאנחנו משום מה הוא לא עובד. אז בואו אני אעשה לכם אולי איזה... כדי שיהיה לכם קצת יותר קל ולא נתקע פה עד סוף הלילה, אז אתם יכולים לראות את זה כרפרנס. בשביל דלתא שניתנה בבראוזר, זה בסדר.
זה לא בדיפולט מגיע בדלתא, אתה צריך לעשות עוד משהו קטן, אבל... אבל לפחות זה אוטומטי. זה נשמע מצוין. הפלאגין של בייבל נקרא Transform Object Rest Spread. אז להוריד אותו, להתקין אותו, לשים בבאבל RC. בתוך הפלאגינס. וכל שאר הדברים מותקנים לכם כבר, אז אתם לא צריכים להתקין עוד שום דבר בנוסף. אם יש למישהו שאלות, אני פה. אני התקלתי בקסטה ל-ST-Explorer, ולחצתי על נקודה. כן. טוב, בואו נמשיך. עוד משהו שלא הסתכלנו עליו עדיין, זה בעצם איך אנחנו יכולים לדבק את הקוד שלנו. אז אם נלך היום לדפדפן, שאיבדתי אותו, פה. אז אם אנחנו נפתח את הדפדפן שלנו ונלך להסתכל בקבצים שניתנו, אז אנחנו נראה את הקובץ Bundle.js שלנו, שזה סתם קובץ ענקי, ואנחנו לא כל כך מבינים מה הקוד שכתוב פה, בגלל שזה מה שוואפק הוציא כתוצאה סופית, כחלק מהקימפול. מאפ סורס כאילו, שסורס מאפ? כן, אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה בעצם להוסיף סורס מאפס, שבעצם ימפו את הקובץ שלנו לקובץ המקורי, וככה הדבטוז ידעו בעצם להראות אותם כמו שצריך. אז השיטה נורא קלה לעשות את זה, זה פשוט ללכת ל-Webpack config ולהוסיף עוד אופציה שנקראת DevTool, ופה יש בעצם כל מיני סוגי source maps שאנחנו יכולים להשתמש בהם. האחד הכי פשוט לדעתי זה inline source map, וברגע שאני משנה את הקונפיג שלי אני גם חייב להפעיל מחדש את ה... זה אינליין מקף סורס. עכשיו ברגע שאנחנו נבנה את זה ונפתח את הדף שלנו מחדש, היה לי פה ברינג פוינט מסתבר, אז ברגע שאנחנו נסתכל על הסורסס שלנו, יש לנו פה עוד קטגוריה פתאום שנקראת וואפק, ובתוכה אנחנו יכולים לראות בעצם את כל הריסורסים שיצאו לנו כחלק מהבילד, ואז אנחנו יכולים לראות ממש שיש לנו SRC, Routes, Index ו-Utils. אם אני אפתח את הקובץ, אז אני רואה את הקובץ המקורי בדיוק איך שהוא נראה, ואני יכול לשים breakpoint ולעצור בדיוק בנקודה הזאת ולראות איך הקוד שלי רץ באמת. למשל Index, אני רואה שזה בעצם משהו שנקרא ES module, ויש בו פונקציית Index. שזה בעצם מה שהוצאתי בעזרת האימפורט. אפשר רגע לראות אותו? אתה עוד קונפיגוריישן משהו. אז חכו שנייה, ותכף אנחנו נדבר על סוגי הסורס מפים הקיימים. אתה יכול שנייה עוד פעם לראות את הקונפיגוריישן, כי משהו נפל לשם, בעת שחור? זה DevTool נקודתיים. איפה זה יושב? זה יושב ב-root level. ליד entry, output ומודול. dev tool, לא tool. כן, dev tool. וזה המפעל. עכשיו, בשביל לייצר את הסורס מפס האלה, יש לנו כל מיני קונפיגורציות שאנחנו יכולים להשתמש בהן, כל מיני אסטרטגיות יותר נכון של לייצר את הסורס מפס. לכל אחת יש יתרונות וחסרונות. ברגע שהפרויקט שלנו נהיה מאוד מאוד גדול, הזמן של לקמפל את הסורס מפס לוקח הרבה מאוד זמן, ולפעמים אנחנו צריכים לחכות כמה שניות עד שהכל מוכן כדי שזה יהיה זמין, למרות שכבר עשו המון שיפורי ביצועים כבר בזמן האחרון, וגרסה הבאה של וואפק מתרכזים נטו בשיפורי ביצועים, אז זה עוד ישתפר, אבל בעצם זה נותן לנו יכולת לבחור איזה אסטרטגיה אנחנו רוצים של כמה חשוב לנו שהבילד יהיה מהיר, וכמה חשוב לנו שהסורס מפ יהיה מדויק. אז יש כמה סוגים של סורס מפס. אז הראשון זה אין לנו, אז אנחנו מקבלים את הבנדלד קוד, שזה בעצם מה שוואפק
ייצר as is. אחרי זה יש לנו בעצם מה שנקרא generated code, שזה פשוט שלב אחד לפני. Webpack עשה עדיין את כל התהליכים שלו, חיבר את כל הקבצים, אבל הקוד הוא עדיין יותר human readable, עדיין לא כל כך human readable, אבל יותר טוב. אחרי זה יש לנו transformed code, זאת אומרת שהקוד שרץ אחרי שהלודרים שלנו עשו processing לכל הקבצים, אז אם יש לנו object address spread, אנחנו נראה שיצרו שני משתנים ועשו assignment ספציפי אליו. ועכשיו אנחנו מגיעים כבר לסוגים היותר אטרקטיביים שבעצם מראים לנו את ה-original source, אבל פה יש שני סוגים. הראשון שהוא יותר מהיר, זה בעצם הוא עושה מיפוי רק של השורות. אז בעצם מי שיצא לו לראות, אם יש לנו פונקציה שמחזירה callback או משהו כזה, ברגע שאנחנו שמים breakpoint פה, אז יש פיצ'ר חדש יחסית בחום, שאם היה פה עוד פונקציה, הייתי יכול לשים breakpoint פנימי, ממש לקולבק. עכשיו זה אפשרי, רק אם אני מייצר את ה-source maps המלאים, שממפים גם columns. אז אם אני רוצה לחסוך זמן ואני משתמש רק ב-lines only, אז הפיצ'ר הזה לא יעבוד לי. בסופו של דבר, כשמתחילים פרויקט, עדיף להתחיל עם ה-original source, שיהיה לנו חוות דיבוג הכי טובה, ואחרי זה אני בדרך כלל יורד ל-original source lines only, שכבר קימפול מתחיל להיות כבד, וברגעים שאני רוצה לדבג משהו מסובך, אז אני פשוט מחליף את זה שנייה, ומריץ את זה ככה, כדי שאני אוכל לדבג את זה כמו שצריך, וזה לא יפריע לי בסך הכל בילדים שאני הולך להריץ, שזה הבדלים משמעותיים, זה יכול להיות בין שנייה לשמונה. זה תלוי בכמות הקוד שיש לכם בפרויקט. מה ההבדל בין ה-inline source map ל-eval source map? אז זה קשור לאיך הוא מצרף את ה-source map בתוך הקובץ. eval הוא ממש מייצר eval statement עם איזה string ענקי שהוא כאילו זה מה שעושה את ה-source map. עשו את זה כאופטימיזציה של משהו שה-DevTools של חום יודעים להבין קצת יותר טוב. אם עושים את ה-inline אז זה מייצר קומנטים בתוך הקוד שממפים את השורה. בגדול, Webpack ממליצים על eval source map כדיפולט. מה אתה ממליץ? האמת שהיום אני כבר פחות בוחר מה לשים, כי בפרויקטים שלנו אנחנו משתמשים ב-Create React App או angular-cli או כל דבר אחר, והם כבר בחרו בשבילי ואני מסתפק בזה. שדרך אגב, כל הכלים האלה הם פשוט קונפיגורציה מוכנה ל-Webpack. אז גם Angular, גם React וגם Vue, כולם משתמשים ב-Webpack. אני יכול להגדיר את זה פר קובץ או פר קבוצה שקבצים? לא, זה פר קונפיגורציה. אתה כן יכול להגדיר כמה קונפיגורציות, אנחנו נראה את זה בהמשך. מה השמות של אלה שאמרת שאחד הוא כאילו תוגד up and running, והשני הוא כשהפה יש לנו... אז ה-inline source map הוא כאילו הכי איטי אבל הכי טוב. גם ה-eval source map הוא מאוד טוב. ואז אני יורד ל... אני לא זוכר כבר להגיד לך את האמת. הרבה זמן לא עשיתי את זה. אבל בגדול, כאילו, אתה יכול לראות לפי פשוט הטבלה, כאילו, מה נראה לך הכי הגיוני מבחינת מהירות בילדים ובילד חדש או בילד אינקרמנטלי. מה מולץ לפרודקשן? אז לפרודקשן, מה שכולם עושים זה פשוט... או source map, שזה ממש מוציא קבצים נפרדים של נקודה js נקודה map, שאז ברגע שהם קיימים, ברגע שאתה טוען קובץ JavaScript, אז הבראוזר מנסה לטעון אותם כשהדבטוס פתוחים. יש חברות שלא רוצות כאילו שכל מפתח עכשיו יבוא לאפליקציה שלהם פרודקשן נפתח ויכול לראות את כל הקוד הלא מקומפל, אז יש כל מיני סוגים של hidden source map, שהוא כן מייצר את הקבצים, אבל הוא לא נותן הינט שהדבר הזה קיים, ומה שאתה יכול לעשות זה בעצם להעלות את הקבצים האלה לאיזה שירות של באג טרקר או משהו כזה, כדי שהסטק טרייסס שם יראו כמו שהם בפיתוח. ואז אין לך סכנה של מישהו לא מהחברה שלך יכול לראות את הקוד כמו שהוא לא מקומפל. אפשר לפתור את זה גם עם פשוט רולים של הווב סרבר שלך שלא יגיש קבצים של נקודה מפ.
אוקיי. אז עכשיו, אחרי שעברנו על הלודרים ובעצם קיפרנו אפליקציה והצלחנו להעביר את ה... כאילו להעלות את האפליקציה שלנו ולהריץ אותה, אז יש עוד כמה דברים שיכולים לעזור לנו. למשל, כרגע השם של הקובץ שלנו הוא שם קבוע, שזה נחמד, אבל אם אנחנו רוצים לוודא שהיוזרים שלנו תמיד על הגרסה האחרונה, יש משהו שנקרא cache busting, שבעצם עוזר לבראוזר להבין שזה קובץ חדש לחלוטין, ושלא יעשה לו קאשינג בכלל, זה יביא את הקובץ החדש. עכשיו, פעם מה שהיינו עושים זה היינו מוסיפים איזה query string v=1 והיינו מחליפים את זה. הבעיה עם זה, זה בעצם שפרוקסיס לפעמים מתעלמים מה-query strings, והם עדיין היו עושים קאשינג לקובץ הישן. אז מה שהפתרון הנבחר שמשתמשים בו היום דפקטו, זה בעצם להוסיף ממש לשם של הקובץ איזה הש כלשהו, שהוא משתנה כל פעם שאנחנו עושים בילד חדש. אז וויפק גם דאגו שיהיה לנו אופציה לעשות את זה בצורה אוטומטית, ובעצם בשם של הקובץ אנחנו, יש לנו כל מיני פרמטרים שאנחנו יכולים להשתמש בהם, אז הכי נפוץ זה הש, שזה בעצם הבילד הש שהוא יוצר, כל פעם הוא יהיה חדש, יש כאלה שגם מבוססים ממש על הקונטנט, זה עדיין כאילו לא 100%, זה עדיין קצת אקספרימנטלי, אבל כבר אפשר להתחיל להשתמש בזה. מה אני אגיד להם? זה סתם איזה מספר ארוך, לא? זה סתם מספר ארוך. זה יעזור לי, אוקיי, לא. זה יעזור שכל פעם שתעלה ריליס חדש לשרת שלך, היוזר שיבוא, הוא ייתן לו, כן, הוא ייתן לו אינדקס אייט שם. אבל איך זה יעזור לי אם אני כן רוצה לעקוב אחרי הגרסה, כאילו? לא, זהו, נראה לי יותר גני ובטח קיים משהו, שאני אתן מספר גרסה או משהו שהוא ישתול שם. אז המספר גרסה בקווירי סטרינג זה פשוט... כאילו יש את הבעיה עם הפרוקסיס, אם אתה רוצה אתה יכול גם לשים פה מספר גרסה, אין בעיה עם זה. רגע, לא יודעת מה הבעיה עם פרוקסיס? פרוקסיס לפעמים מתעלמים מה-query strings, ואז הם לא מחשיבים את זה כחלק מהקש. ואז אתה יכול לקבל את הקובץ הישן בכל מקרה. לא, זה הכוונה כאילו, הבנתי, לא, זה סימן שאלה ממשהו, הבנתי, אבל אם אני אומר פה לשתול משהו שאני... אתה יכול. אתה יכול, כאילו אתה יכול לכתוב פה, אתה יכול לכתוב פה איזה לוגיקה שבא לך, אפילו לקרוא את המספר גרסה מהפקט ג'ייסון ולהשתיל את זה בתוך השם, אין בעיה. פשוט וויפק אומרים כאילו, אתה בטח רוצה שזה יהיה משהו שונה, לא אכפת לך איזה מספר גרסה זה באמת, אז אני אתן לך כל מיני קיצורי דרך כדי שזה יעשה. אבל אם אתה בפרוגרפשן ויש איזה באג, אתה צריך להגיד בדיוק אשר למתכנתים איזה גרסה אתה אצלו, כאילו. אז יש דרכים אחרות כאילו לעשות את זה. אף אחד. זה לא חייב להיות השם של הקבצים. אבל זה פשוט כאילו משהו שוויפק נותנים לנו, שאם אנחנו רוצים להשתמש בו, אנחנו יכולים. עכשיו, פה יש בעיה חדשה. כי אם אני משתמש בהש הזה, ועכשיו אני אריץ בעצם את ה-npm start, אז עכשיו, מה שיקרה, זה בעצם, אני מחק את הקובץ בנדל הזה. האינדקס לא יודע להשתמש בו. מה קורה גם אם הוא lazy loaded, אם זה lazy loaded, אז וויפק יודע להתייחס לזה, הוא שומר את ה-URL לקובץ הזה. אתה צריך להחזיק את השם של הקובץ, איזשהו נכון? לא, הוא עושה את זה לבד. אז פה יש לנו בעצם request לבנדל JS, אין לנו בעצם איך להתקדם. אז בשביל זה יש קונספט חדש של וויפק, שנקרא plugins. עכשיו, plugins הם בעצם סוג של דברים שיודעים לעבוד על כל ה... עץ dependencies, הם יודעים את כל הפעולות שוויפק עשה, את כל המידע שהוא אסף, ויכולים לעשות פעולות כלליות על כל הבילד. אז אחד מהפלאגינים הכי נפוצים זה HTML Webpack plugin, שמה שהוא עושה הוא בעצם אומר לך, תן לי טמפלט של אינדקס HTML, ואני אזריק לתוכו את הסקריפטים שצריך להזריק לשם, לפי מה שוויפק עשה. אז ברגע שאנחנו נוסיף אותו, אז אנחנו בעצם צריכים לעשות לו require. אז אנחנו עושים לו require, נקרא לו עם עוד גדולה כדי להיות ילד טוב.
ובעצם יש לנו פרופרטי חדש שנקרא פלאגינס, וכל הפלאגינים האלה הם בעצם קלאסים, אנחנו יוצרים אינסטנסים שלהם, אז אנחנו עושים new html webpack plugin, ופה אנחנו יכולים להעביר לו את האופשנס. אז יש אופשן של inject, שהוא בדיפולט true, שהוא בעצם אומר, קח את הריסורסים שאתה חושב שצריך ותזריק אותם לתוך ה-html, ובנוסף אפשר לתת לו גם טמפלט, על איזה html יתבסס, אם יש לנו שם fav icons או כל מיני דברים כאלה או אחרים, שאנחנו רוצים לשמור עליהם, גוגל אנליטיקס קוד, כל מיני דברים כאלה, אז פה אנחנו פשוט נותנים לו פף של האינדקס html שלנו. עכשיו, ברגע שאנחנו מפעיל את npm start שוב, הוא יבנה מחדש את הקבצים ביחד עם ה-html webpack plugin, ועכשיו אנחנו יכולים לראות שהוא בעצם מוסיף את הרפרנס הסקריפט שלנו. הוא מוסיף לו לבד ה-5. כן, אז בעצם בעזרת הפלאגין הזה הוא יודע מה צריך להגיע לדף הראשוני, מה הקובץ הראשוני שצריך להגיע, ושם אותו לבד. אז זה פשוט פלאגין, שזה מערך של הפלאגינים שאנחנו רוצים להשתמש בו, ולהראות בעצם new html plugin, עם כל האופשנס הרלוונטיים, יש לו עוד הרבה מאוד אופשנס, לאיפה להזריק, איזה קבצים אתה רוצה שאני כן אכלול, לא אכלול, כל מיני דברים כאלה, כדי להגיע לדברים קצת יותר מתקדמים. שבמקרה למשל אתם רוצים לעשות אתר שהוא לא סינגל פייג' שהוא כמה עמודים, אז אתם יכולים לייצר אינדקס html בעצם לכל עמוד ולתת לו את השם, שזה הדף של ה-about וזה הדף של זה, ואז בעצם יש לכם אפליקציה סטטית בלי איזה סטטיק ראוטר של JavaScript. אוקיי. עוד פלאגין מאוד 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 חשוב, הוא נקרא Define Plugin. זה בעצם פלאגין שנותן לנו להגדיר סוג של משתנים גלובליים על Webpack. רגע, שאלה רק לפני זה. אתה מחקת את הבנגל, נכון? את הבנגל JS? כן. ועכשיו כשרצת את הסטארט, אני לא רוצה ליצור עוד פעם את הבנגל. הוא לא ייצור אותו, כי בגלל שאתה רץ עם ה-Webpack Dev Server זה בזיכרון. נכון? הוא לא נוצר, הוא היה קיים מההתחלה, אבל בגלל שאתה מריץ את ה-Webpack Dev Server, הכל בממורי, הוא לא מוציא את זה לדיסק, אז אתה לא תראה שום קבצים חדשים שנוספים. אם הייתי עושה רם בילקן, הייתי עכשיו בנגן עם איזשהו... כן. אז ה-Define Plugin מאפשר לנו להגדיר משתנים גלובליים, עכשיו הם לא גלובליים על ה-Window, הם גלובליים ל-Webpack, ובסוף בפועל הם לא באמת גלובליים, ואנחנו תכף נראה איך זה קורה. הפלאגין הזה חשוב מסיבה אחת נורא חשובה. יש משתנה שנקרא process.env.nv, והרבה מאוד ספריות מסתכלות על המשתנה הזה, כדי לראות אם אנחנו במצב development או production, ועושות התאמות בהתאם. למשל React, מוחקים הרבה מאוד קוד שקשור ל-debugging, ל-error messages, ולידציה של פרופים, עוד המון ספריות אחרות מסתכלות על זה ועושות את החיתוך קוד שלהם שנועד רק לזמן development, אז אם אין לכם את זה בבילד שלכם, רוב הסיכויים שהאפליקציה שלכם תרוץ יותר לאט, כי תחשוב שהיא במצב development. אז פה אנחנו בעצם מעבירים לה את המשתנה הזה, זאת אומרת שכל מי שיגש למשתנה הזה, יהיה לו שם את הערך הרלוונטי. אנחנו עושים JSON Stringify בשביל לעטוף את זה בסטרינג, כדי שזה יהיה ממש סטרינג בפועל, אנחנו תכף נראה למה, ואז אנחנו פשוט מעבירים לו את הערך הרלוונטי בעצם של Process EMV, Node EMV, או כל ערך אחר שאני רוצה להעביר לו, ואז הוא ידע להעביר את זה פנימה. בסוף מה שקורה עם זה, זה אם יש לנו בקוד למשל if $environment שווה development, אז בזמן הקימפול, מה שיקרה, Webpack פשוט יחליף את המשתנה הזה בערך שסיפקנו. ובגלל זה אנחנו עשינו את ה-JSON Stringify כדי שיהיה לנו את ה-String עטוף בעצם. כדי שהוא יהיה ממש String בסופו של דבר בקוד שלנו, כי הוא ממש מחליף את זה ב-Build Time.
עכשיו, ברגע שיש לנו if כזה, אז כשאנחנו עושים מיניפייר לקבצים שלנו, המיניפייר רואה שזה תנאי שלא יכול להתקיים והוא פשוט מוחק את הקוד. אז הרבה מאוד ספריות עושות שימוש בזה בשביל פשוט למחוק חלקים מאוד גדולים מהקוד שלהם שרלוונטיים רק לזמן פיתוח. פלאגין אחרון שאני ממליץ להשתמש בו רק אם אין ברירה, זה קופי וויפק פלאגין. בעצם אתם אומרים, אני יודע שלא עשיתי require או importים לכל האסטים האלה, אני רוצה שתכלול אותם כחלק מהבילד, ושאתה עושה בילד, תעתיק אותם לאיפה שעשו בילד. אז בעצם אתם אומרים לו מאיזה תיקייה להתחיל, ולאיפה זה צריך להגיע. אז אם יש לכם עכשיו ערימות של תמונות, וזה הם ניתנות מפרמטר דינמי בשרת או משהו כזה, ואתם רוצים שהם פשוט יהיו שם בתיקייה, אז אתם יכולים פשוט להעתיק את כולם as is, לשים אותם איפה שהבילד נוצר, ואז לטעון אותם כרגיל, כמו שעשיתם build עם גלט והעתקתם ריסורסים מתיקייה לתיקיית build. כן. זה מעתיק אותם פיזית? מעתיק אותם פיזית. אז בגדול אני ממליץ תמיד להשתמש בפייפליין של וויפק, כדי שהוא יעבור עם התמונות, וכך יהיה לכם גם עוד אופטימיזציות שאתם יכולים להכניס שם בדרך. אבל אם יש הרבה מאוד קבצים וזה לא הגיוני בקוד עכשיו לעשות אימפורט לכל אחד מהם, אז אפשר להשתמש בקופי וויפק פלאגינג, פשוט כדי שהם יהיו בתיקייה הנכונה, ואז אתם אחראים על להרכיב את ה-URL הנכון כדי לגשת עליהם. אם אני שם את הפלאגין הזה, הוא יודע לא לעשות את האימפורט פר זה? הוא... ברגע שאתה שם את זה, אתה לא חייב לעשות את האימפורט. לא, איך אני אבל אומר לו לא לעשות את האימפורט, הרי... אתה פשוט לא כותב את האימפורט. הוא לא עושה את זה לבד. איפה הפקודה שיש את ה... זה פשוט אם אתה רוצה לטעון, נגיד, תמונה. אוקיי. אז אתה יכול לעשות import image URL from נקודה סלש, אפילו יש לי תמונה פה לדעתי. כן. אז אני אעשה ממש אימפורט לתמונה, נותן לו את הקובץ של ה-JPEG, לפי הקונפיגורציה שלי, שזה משהו שעוד לא הגדרנו, אבל מה שאני אקבל בעצם זה או בעצם URL לקובץ, או שעם קונפיגורציות מסוימות, אם הקובץ שוקל מתחת לפרש עוד מסוים שאתה מגדיר, אתה תקבל סטרינג של בייס 64 שאתה יכול להשתמש בו כבר ישירות. אז בעצם כאילו מה שאנחנו אומרים זה אם קובץ קטן מ-5-10 קילובייט זה לא שווה את הנטוורק ריקווסט שהוא הולך לעשות, אני כבר אעשה לו אינליין לתוך הבנדל. זה לפי קונפיגורציה שאפשר לעשות בעזרת שימוש בלואודר. עכשיו אם אני לא רוצה לעשות את זה ואני רוצה שהתמונות שלי יהיו נגישות וסתם נשים איזה אימג' טאג עם URL לתמונה, אז אני יכול להשתמש בקופי וויפק פלאגין, ואז בעצם הוא יעתק לתיקייה הסופית שיוצאים לי כל הקבצים, ואני אוכל לכוון אליה שם כרגיל. כן, אז אני מעדיף לעשות אימפורטים לתמונות עצמם ולהשתמש בהם ככה, במקום שיהיה לי עכשיו מיליון תמונות שאני מעתיק אותם as is. כי אז אני יכול לשים להם כל מיני טרנספורמרים של אופטימיזציה של התמונות, קרופינג לגדלים מסוימים שאני צריך וכל מיני דברים כאלה. לא, אני עונה למשהו לא רבקי, אבל אם זה, בדרך כלל אני לא עושה כזה דבר אימפורט לתוך הכל של הג'אווסקריפט. לא, בסביבה שאתה עושה את זה ב-HTML, ואז הוא יזהה את זה ב-HTML. הוא יזהה את זה ב-HTML? אם יש ב-CSS, כל מיני בקראונגים, אתה יודע, שאני מתאם UI. אז הוא מזהה את זה לבד ועושה את זה. הוא יעשה את האימפורט לבד, יפה. אבל אם אני שם את הפלאגין, הוא ידע לא לעשות את זה. לא. אז יפה, זה מה ששאלתי, איך אני קורא? זה אחריותך להשתמש בזה, לממש את זה או שם או שם, אתה לא... אחרי זה הוא יעביר את זה גם. יהיה לך קובץ כפול. אסור לגילו לשים ב-CSS, background, אם אני... מה לעשות? ברגיל וויפק יעבור על זה, ייקח את זה וייקח את זה כחלק מהבנדל. אבל אם אתה רוצה להעתיק, אז אל תכניס את זה ותממש את זה... זה פשוט לעשות... טוב, אוקיי. ובטח אפשר גם להגדיר, אז הוא... בהגדרות, שלא יעבור את זה. זה מה ששאלתי, אני מפשר כאילו להגיד. אני מאמין שכן, אתה יכול בעזרת קונפיגורציה מתקדמת להגיד לוויפק, אל תכלול את הקובץ הזה. אל תכלול את זה, ותעשה את הפלאגין של הקופי. כן, אנחנו נראה את זה טיפה יותר מאוחר ב-Advanced Tips.
אז לסיכום על פלאגינים, הם בעצם מוסיפים עוד פונקציונליות לקומפיליישן, שזה בעצם האובייקט שוויפק מייצר, שמייצג את כל האפליקציה שלנו, והם יכולים לעשות עליה כל דבר שהם ירצו, ולהשתמש בנתונים האלה בשביל לעשות עוד כל מיני דברים מגניבים שממש יעזרו לנו בזמן הביט. עכשיו נראה שנדלג על התרגיל של Webpack Plugins, כי אנחנו קצת מאחרים בזמנים, וזה התרגיל הפחות חשוב. מה שיותר חשוב זה בעצם Bundle Splitting, אז אנחנו עושים את כותבים את האפליקציות שלנו, מבנדלים אותן, אנחנו לא רוצים שכל הקוד יגיע כמכה אחת, אלא שניתן רק את מה שצריך. אז יש כמה שיטות לעשות את זה. השיטה הראשונה זה בעצם הפרמטר entry שהיה לנו קודם שהוא היה סתם string, עכשיו פתחנו אותו לאובייקט ובעצם יצרנו משהו שנקרא chunk, שchunk הוא בעצם חלק יחסי מתוך האפליקציה. אז אני אומר לו שיש chunk שנקרא homepage וזה ה-entry point שלו, אותו דבר ל-about ול-vendor, אני פשוט נותן לו מערך של כל ה-dependencies שלי, ואז הוא בעצם לוקח את כל מה שיש לי ב-dependencies בפקט JSON ועוטף אותם לקובץ אחד. עכשיו זה לא באמת מומלץ לעשות את זה, זה כדוגמה, אבל במקרה שאתם רוצים לעשות עכשיו דף לוגין שיש בו אפליקציה מסוימת ודף של אחרי לוגין שכבר הדשבורד, אז בשביל לא לעכב את היוזר אתם יכולים להציג דף לוגין שהוא יחסית סטטי והוא לא כולל שום דבר אחר מהאפליקציה שלכם, ובהום פייג' ואחרי שהתחברתם בעצם לתת את כל האפליקציה המלאה, ככה אתם בעצם שולחים. אז אתה עושה login.js ו-main.js, כאילו, אתה מחלק את זה לשם? כן, ואז הייתי מייצר גם שני קבצי אינדקס, כל אחד מצביע לג'אווסקריפט שלו, וככה הדף פשוט היה ניתן יותר מהר. ולכן הייתי אומר אבל לוויפק שהלוגין צריך להיות entry point הראשון, נכון? אז אין פה ראשון או אחרון, פשוט שאתה מגדיר את ה-HTML Webpack Plugin, אתה אומר לו איזה צ'אנק אתה רוצה שהוא יכלול. אז בדיפולט הוא ישים את כולם, אם אתה יכול להגיד לו, תכלול רק את האחד הזה, או את הכל חוץ מזה. עכשיו, לפעמים יש לנו כל מיני dependencies שלא מסתדרים כל כך טוב עם Webpack, כי הם מאוד ישנים, אז אם אנחנו צריכים לכלול אותם לפני האפליקציה שלנו, אז אנחנו יכולים פשוט לעבור לסינטקס של מערך ולכוון לסקריפטים האלה, ואז הסדר טעינה הוא באמת מההתחלה לסוף. אז ה-third party script, ניתן דוגמה, TinyMC עשה לנו הרבה צרות, אז היינו צריכים לקלול אותו לפני שכל האפליקציה ניתנה, ורק אז שהקוד שלנו יופיע בבנדל, ואז הכל מתחיל לעבוד כמו שצריך. אפשר שזה יהיה קבוצי מוכלים כאלה, שיש בהם כמה ג'אווסקריפטים, כן, אין בעיה, זה פשוט לוקח את כל הקבצים ומתחיל להעביר אותם ב-dependency graph. אפשר לשאול שאלה? כן. כשאתה אומר entry, אז מה הכוונה? כשאני נכנס ל-page visit, או לפני, איך זה, כי אני יכול להגיד, תיתן לי לפני שהיוזר רואה את האינטרפייס, או כשהוא ממש בתוך זה. לא בדיוק. אני אחדד את זה, entry זה פשוט מצביע לקובץ ההתחלה שהאפליקציה שלך מתחילה, שזה בדרך כלל ה-index.js שעושה import ל-react angular vue ושם משהו על המסך. זה לא קשור ל-page loading, זה רק מה הקוד שאתה צריך בשביל להתחיל את האפליקציה שלך. זה כמו root בעת שהוא הולך לעשות... מאיפה Webpack יתחיל לצלול בעצם? יתחיל לצלילה פנימה ולחקור את כל הזה. תזכור, זה בזמן build time, זה לא קשור בכלל ליוזר, אתה מגיש את זה בכלל בסרבר. כן. לגבי ה-define plugin, אם אני מגדיר משתנה סביבה למשל שהוא production, ויש לי conditions שהם נמצאים נניח רק עבור development, כמובן שהוא לא יריץ אותם, השאלה אם ה-Webpack יעיף בכלל את כל הקוד שנמצא. כן, אז כאילו Webpack עצמו לא מעיף אותם, אבל חלק מהתהליך של Webpack זה שהוא מריץ minifier, פעם זה היה uglify, היום יש מה שנקרא טרסר, שהוא יותר מותאם לקוד מודרני, וכל תנאי שהוא רואה, כל חתיכת קוד שהוא רואה שאין סיכוי שאף אחד יפעיל אותה, הוא פשוט מוריד אותה. אוקיי, ואני יכול למשל, במקום לעבוד הרבה פעמים עם סוויץ' קייסים, לפעמים אני רוצה לעשות אימפלמנטציות שונות לקלאסים,
אני יכול למודולים על פי תקיעות מסוימות, ולהגדיר את האנבארמנט בתקיעות מסוימות או במטריצות אחרות, גם לגבי מוצרים שונים, וריאנטים שונים. שאלה הוויבפק, אני יכול להגדיר אותו שגם יעשה את זה? אז כאילו בדרך כלל מה שאנחנו עושים זה בעצם אנחנו יוצרים משתנה סביבה שאומרים לנו באיזה מצב אנחנו רוצים, ואז שאנחנו בונים משתנה סביבה ספציפיים האלה, כל שאר הקוד שלא שייך, ששייך לסביבות האחרות גם ימחק, כי הוא ידע שזה בחיים לא יגיע לשם. אני רוצה תמיד להימנע מהסוויץ' קייס האחרון שתצטרך לעשות פר סביבה, ושבעצם אם אנחנו מסתכלים על וויבפק כאילו גם בתור build tool, אז שהוא ידע, אני יכול להגיד לו by convention, כי הוא יכול לפנות לאיזשהם כאילו מודולים, מודולים, מודולים בתיקיות שאולי אני רוצה לעשות את החיתור, ולקחת נהיה לו עובד. אז אתה יכול, כאילו בעזרת משתנה סביבה, אתה אומר לו מה החלק היחסי של איפה אתה רוצה ללכת, ואז לפי זה הוא יודע כבר ללכת פנימה איפה שצריך. אז הוא כאילו, הוא צריך להיפת, אני צריך לעשות את זה עיניים בקוד, והוא זה שצריך לסלם. בדיוק. ה-use case הסטנדרטי זה entry אחד שמגיש את כל האפליקציה. הייתי משתמש בשני entries, אם יש לי דפי מרקטינג שאני רוצה שיתענו סופר מהר והם חייבים לעבוד על אותו דומיין, אז הדף פתיחה שלי הוא יהיה סתם איזה HTML מאפן, וזה כל מה שצריך, ויהיה לי כפתור שפשוט יוביל אותי לראוט של הלוגין. אז אם אני רוצה לפתוח את האפליקציה שלי לכמה ג'אווה סקריפטים, צ'אנקים כאלה, אז עדיף כאילו לעשות את זה כמו שהראה לצפון, ופשוט בקוד איפה... אז זה תלוי מה אתה רוצה לעשות, אם אתה רוצה שזה יהיה ממש דפים פיזיים שונים עם רפרש מלא, כן? אם לא, אז אנחנו נעשה את ה... נראה עוד שנייה את ה-lazy loading, ואז כאילו נראה איך זה מתחבר ביחד. תוספת חדשה שהגיעה ל-Webpack 4, משהו שנקרא Split Chunks Plugin, זה בעצם מערכת אופטימיזציה מאוד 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 חכמה, שבשבילה בכלל נועד כל העניין ש-Webpack מבין את האימפורטים שלנו. מה שהיא עושה היא בעצם יודעת איך לפרק את הקבצים שלנו לחתיכות יותר קטנות, כדי שיהיה ריוז בין הקבצים ולא נוריד dependencies פעמיים. אז מה שקורה בעצם, יש לנו פה שני קבצים, אחד data.js ואחד env.js, שניהם עושים import לפונקציית get מלודש. בזמן הקימפול מה שיקרה זה בעצם ייצאו לנו שלושה קבצים. אחד זה הדאטה, שזה יהיה נטו הפונקציה שיש בתוך קובץ דאטה, env אותו סיפור, וקובץ שלישי שנקרא לודש get, כי הוא זיהה שזה dependency משותף בין שני הקבצים, הוא פשוט מוציא את הקובץ הזה החוצה, ושני הקבצים האלה יודעים לעשות לו רפרנס שצריך אותם, הם טוענים אותם לייזי, ואם אחד מהם, אם הם שניהם ניתנו בו זמנית, הם יודעים להקשיב לאותו ריקווסט ולהשתמש בו. זאת אומרת שהם ממש יודעים איך לחלק את הקבצים ומתי לעשות להם את הצורה האופטימלית ביותר של טעינה. יש לזה גם כל מיני הגבלות שהם אומרים שעוד לא שווה לעשות את זה, אז הגבלה העיקרית זה אם הקובץ המשותף קטן מ-30 קילובייט, אני לא תורח, כבר עדיף לי להוריד את זה פעמיים. ההגבלה השנייה זה אם יש לי יותר מ-5 ריקווסטים פעילים להביא עכשיו dependencies באותו רגע. אז אם זה המצב, זה הוא עדיין יעשה את זה פעמיים. אני יכול לדעת את זה. אז זה כל היופי, אתה לא יודע, הם יודעים. אז יש להם אלגוריתמים מאוד מאוד חכמים, עושים static analysis על כל האפליקציה, ויודעים בדיוק איך היא הולכת להתנהג מבחינת טעינה. אז זה החידוש הגדול שוויבפק 4 הכניס, שבעזרתו הבנדלים שלנו נהיים הרבה יותר אופטימייזד. אוקיי, lazy loading, הפיצ'ר הכי חשוב בעולם שלנו. מי שמגיש ג'אווסקריפט גדול, גוגל יעניש אותו, אז עדיף להימנע מזה. וכדי לעשות lazy loading זה דבר סופר סופר פשוט. יש לנו בעצם משהו שנקרא dynamic import, וזה אימפורט שאנחנו יכולים להשתמש בו כפונקציה, והוא מחזיר לנו פרומיס. ברגע אנחנו מקבלים את הפרומיס, אנחנו בעצם מקבלים את כל הדפינישן של המודול. זאת אומרת שאם עשינו export default, אז יהיה לנו מודול נקודה default. אם עשינו export לשם משתנה כלשהו, נגיד foo, אז יהיה מודול נקודה foo. וזה בעצם הרפרנס שאנחנו יכולים להשתמש בו בשביל לרנדר את ה...
הקומפוננטה שלנו, להפעיל את הפונקציה או מה שלא נרצה לעשות. זה פונקציה של Webpack, האימפורט כאילו, שמחזרת את הפונקציה. אז כביכול זה פונקציה לפי הספק של JavaScript, והם פשוט עשו לה מימוש בזמן שאין לה עדיין תמיכה מלאה בדפדפנים. אז מה יקרה כשהם? ברגע שתהיה תמיכה מלאה, הם פשוט יורידו את האימפלמנטציה שלהם, וזה ימשיך לעבוד דרך הדפדפן. זה מחזיר פרומיס. אז בשביל להשתמש בסינטקס הזה, בגלל שהוא עדיין לא סטייבל, צריך להוסיף את הפלאגין של סינטקס דיינמיק אימפורט, שכבר הוספתי אותו מראש בפרויקט, כדי שלא תצטרכו להתקין פעמיים פלאגינים ותקללו אותי אחרי זה. זה לא היה אמור להיות בפלאגין של הבאבל? זה בפלאגין של הבאבל, הוא כבר מותקן ומקונפג. עכשיו, בשביל להדגים את זה, אני אעבור לברנץ' אחר, ששם יש לי באמת ראוטים שונים. אז יש לנו את הברנץ' של 0.3 Lazy Loading, ופה הקוד של האינדקס שלנו הוא טיפה שונה. יש לנו בעצם פונקציה שנקראת Render Route, היא מקבלת לאיזה דום אלמנט היא צריכה לרנדר, ובעצם מערך של קונפיגורציות, יש לנו PF של About והקומפוננטה שהיא צריכה להשתמש בו. אז עכשיו, אם אני אריץ את הדבר הזה, אנחנו ניתן את הדף שלנו ונראה שכרגע יש לנו קובץ main.js גדול שכולל את כל הקוד שלנו. עכשיו, בשביל להעביר את זה ל-Lazy Loading, אנחנו צריכים שהראוטר שלנו יתמוך במשהו שתומך בפרומיס, כדי שהוא ידע שרק כשהפרומיס מסתיים, הוא יתחיל לרנדר את הדף. אז פה, בגלל שזו אימפלמנטציה שלי, של איזה מיני ראוטר, אז עשיתי פשוט עוד פרופרטי כדי שיהיה לי קל, שנקרא Get Component, שהוא יודע לקבל פרומיס, ואז הוא ירנדר את הקומפוננטה. עכשיו, כל מה שאני צריך לעשות זה במקום לתת לו את ה-about ישר, אני יכול לעשות import, להעתיק את ה-pf שיש לי פה של הקובץ, ואז מה שאני מקבל זה את הפרומיס, והפרומיס מחזיר לי את כל המודול, אבל אני רוצה רק את המודול הדפולטי. אז מה שאני אעשה זה בעצם אני אעשה then שמקבל את המודול, וברגע שיש לי את המודול, אז אני אחזיר את מודול נקודה דיפולט. אבל אם אתה לא רוצה לרפטג דיפולט, אם יש לך קלאס שאתה רוצה לרפטג אז אין כל המודול, כי אתה, הראוטר מקבל קומפוננטה, זה משהו אחד, אז פשוט תבחר את מה שאתה רוצה לקבל מהמודול. ולהגדיר אותו אקספורט דיפולט כאילו? כן, אני בדרך כלל ממליץ לעשות, להגדיר את הדברים האלה כדיפולט, כי זה פשוט יותר קל לטעון דברים דינמית, אתה לא רוצה לדעת מה השם של כל דבר שאתה רוצה לטעון. כל המודול וזה, זה קלט מהוובפק עצמו או שזה משהו אחר? אז זה API שוובפק מאפשר לנו לטעון את זה דינמית, אבל הוא פועל לפי הספק האמיתי של JavaScript, ברגע שזה פיצ'ר נתמך בדפדפן, הם פשוט יורידו את האימפלמנטציה וזה יעבוד אותו דבר. זה בטח הסטייג' אחד או שתיים ממתיים, זה אפילו... יש לזה עוד דרך, כן. אני לא זוכר באיזה סטייג' זה נמצא. אוקיי, עכשיו אני בדף של contact, אם אני הולך לדף של about, אז לא ניתן לי הזה, כי שכחתי למחוק את האימפורט פה. אנחנו לא רוצים לטעון את זה פעמיים. אם האימפורט קיים, אז הוא כבר יטען את זה מראש. עכשיו אני באינדקס, וברגע שאני אלך ל-about, כבר טען לי את זה מראש. ה-1.js זה ה-about? אז כן, זה על ההתחלה, למה? אני יודע למה. כי ה-API שלי הוא צריך להיות פונקציה שמחזירה את האימפורט, כי אחרת זה יפעל אוטומטית ישר איך שאנחנו עולים. אז עכשיו טענתי את האינדקס שלנו, ניתן לי רק הקובץ main, שזה הבנדל העיקרי, ושאני הולך ל-about,
אז בעצם מצטרף לי הקובץ 1.js, והתוכן שלו זה בעצם רק מה שמכיל הקובץ about, שזה קובץ קטנטן, וזה מה שיש לנו. אבל השאלה אם יהיה לך, אם זה לא יהיה קטן, אם יהיה לך שם תמונות וכאלה דברים, השאלה אם... הוא יוריד את כל הקובץ, לא משנה מה יש שם. הוא יוריד את אז זהו, רק שאתה נכנס אליו. אז זה יעט אותי, לא? אז בפועל אתה חושב שזה יעט את זה, אבל בדרך כלל הטעינה היא מספיק מהירה בזמן העמודים. אתה גם משתדל שהעמודים יהיו קטנים, כל עמוד בפני עצמו, כדי שהטעינה גם של האפליקציה... זה כבר יותר ליחסית לקלייר, אם נעשית לראות יותר גאי כבד. כן. אז גם פה, אם יש לך נגיד מפה או אדיטור או דברים כבדים בדף שעולים, אז תעשה להם גם לייזי לודינג בתוך הקובץ של ה-about. ואז אתה תראה את הדף נורא מהר, ואז המפה או מה שזה יהיה, תיתן אחרי זה. אז בגדול אנחנו יכולים... לא קרה כלום. אז בגדול אנחנו יכולים לחזור על התהליך הזה שוב בשביל הקונטקט ובשביל ההום, ואז ניתן רק את הקבצים הרלוונטיים יחסית לראוט שאנחנו נמצאים בו. בעצם באותה צורה, נניח, אם אני רוצה, נניח בהום פייג' שלי, בדף הראשי שעולה, אני רוצה לטעון לא בלייזי לוד את איזשהו דף ראשי, שיהיה ככה משהו להגיש לקליינט, ולא יודע, עוד איזה שישה דפים שכנראה הקליינט ישתמש בהם, בלייזי לוד אחד אחרי השני, אני יכול גם באותה צורה לעשות את זה, נכון? פשוט באותו קובץ, אותו פאף. באותו קובץ אתה, כאילו, אתה רוצה לטעון שש קבצים... הראשון יהיה רגיל וכל השאר יהיו ככה, בסינטקס הזה, זה ייתן בלייזי לוד. כן, אז כאילו, לפעמים אני משאיר נגיד את האינדקס כאימפורט רגיל, כי אני אומר, אני רוצה שהוא ייתן ישר מהר, ואז את כל השאר אני עושה לייזי לוד. אבל הכוונה לייזי לוד, כאילו, רק שתיכנס ללינק. רק כן, שתיכנס כאילו, ללינק הוא ייתן. זה לא שהוא ייתן את זה מאחורה כמו איזה, לא יודע. הוא לא ייתן את זה מאחורי הקלעים. זה לא בגלל ווקר או משהו. אם אנחנו רוצים שהוא ייתן אותו מאחורי הקלעים, אז יש לנו משהו שוויפק נתנו לנו, שזה נקרא וויפק מג'יק קומנט. וכמו שאנחנו אוהבים לעשות קומנטים בקוד שלנו, שיש להם משמעות לקוד, אז גם פה אנחנו יכולים לעשות את זה. אז מה שאנחנו יכולים לעשות פה זה בעצם להגיד לו Webpack prefetch. ואז בעצם ברגע שיש לנו את הדבר הזה, ברגע שהבראוזר יהיה אידל, הוא יתחיל להוציא ריקווסט להביא את הריסורסס. אפילו שלא לחצתי על הלינק? אפילו שלא לחצתי על הלינק. אבל זה עדיין צריך להיות... בקטע שכאילו בסינטקס של פרומיס. זה עדיין צריך להיות בסינטקס של הפרומיס, כדי שזה ידע שזה lazy loaded, והוא ידע להפריד את זה לקובץ אחר. עכשיו זה ייתן לך, אז כלומר לא יהיה שום שאתה תלחץ באמת על ה-about. אז עכשיו, אם אני אלך להום, נחזור לנטוורק, אז המיין ג'י-אס, הוא אמור להתחיל לטעון, בוא נראה אם הוא באמת נמצא פה. הוא לא הוסיף אותו. יכול להיות שזה הייתי בסינטקס, יכול להיות שזה Webpack prefetch true או משהו כזה. אבל לכאורה כאילו הייתה... לכאורה, אני לא זוכר את הסינטקס של הקומנט ספציפית, אבל זה מה שהוא עושה. פתאום היית רואה, מכניס את זה כסטריק טאג עם דפר, או שהוא עושה, או שהוא מאזין ל... לא, הוא יוצר בראוזר הינג של לינק רל prefetch, עם ה-URL של ה-JavaScript. ועוד משהו שנחמד שאנחנו יכולים לעשות, זה לראות את הקובץ של ה-1.js, אנחנו לא מבינים מה זה, לא כל כך נחמד, אז אנחנו יכולים להגיד לו מה השם של הקובץ הזה, אז זה Webpack Chunk Name, ואז אנחנו יכולים להגיד לו שזה About. הוא נתן את האחד? חשבתי שאתה... הוא נתן את האחד, זה בעצם המודול ID שהוא יצר. כל מודול שהוא יוצר, הוא יוצר לו ID כלשהו. למה לא כמו בהס גם איזה קיק כזה מוזר, ופה הוא כן ממספר אותם? אז זה לפי אסטרטגיה של איך לעשות את זה, אז חלק מהקונפיגורציה ה-advanced, אתה יכול להגיד לו איך לבחור שם של מודול. בגרסה של Webpack 5, הוא בעצם הולך, זה בדרך. אז ב-Webpack 5 הם הולכים לעשות את זה באופן דיפולטי, בזמן development, כדי שיהיה לנו קל לראות את זה. ובזמן פרודקשן זה עדיין יישאר 0.1.2 כדי שיוזרים לא יראו עכשיו את ההיררכיה של הקבצים שלנו. רוצה קצת מחיאות כפיים קצת? תשחרר את האנשים?
בוא נופיע אותו מחדש, נראה שהוא לא זרם איתי. כל הדבר הזה אתם מעלים לפשוט, כי אנחנו לא מסתור את הכל. זה יהיה ביוטיוב. יוטיוב? לא, יש לכם ביוטיוב לא יודע שכאילו? כן, זה וויבפאק, כן. וויבפאק פריבש נקודתיים רווח טרו, זה אמור להיות. עם רווח. רווח דפק אותי? רווח, בטרו בלי... יש כבר בלי... כן, הוויבפאק, צ'אמפני. היינו בעולם מטפים ורופים, כן. אוקיי. והמצגת? בואו נציץ. המצגת אני אשתף אותה בקבוצה של המיטה. שם קודם זה גם נקודתיים רווח גרשיים. זה הבעיה עם דברים שהם בקומנטים, אתה לא זוכר איך הם נקראים. זה לא קלטתי את זה פה. Webpack, chunk, name. בטח היה לי איזה טייפו מפגר. לא, אני אמרה את הגמור. טוב, עוזר, לא נתעכב על זה. אם אני אלך לברנץ' הסופי, אז אתם תראו שיש פה בעצם את ה-Webpack Chunk Name ל-About ול-Contact, את אינדקס השארתי עזיז. נפעיל מחדש. עדיין לא עובד לי. מחליף לך את כל הקבצים על ידי שאתם שומעים את הצ'קאוט? כן. עשית הרבה רעש. כדי שהשם יגיע לקובץ, שכחתי משהו נורא חשוב, אני צריך להגיד לו איך אפשר לקרוא לקובץ של צ'אנק מסוים. אז כחלק מהאוטפוט יש לי גם צ'אנק פייל ניים. עכשיו בשביל שזה יהיה השם הדינמי, אז יש לי בעצם פרמטר של ניים, ואז אני אומר שזה פשוט נקודה JS, וברגע שיש לי את הדבר הזה, אז עכשיו זה נקרא About. ואם אני אכנס לקונטקט, אז זה יהיה קונטקט. עכשיו בגרסה הבאה של Webpack, גרסה 5, זה יהיה דיפולטי לזמן פיתוח, אז יהיה לנו הרבה יותר קל להתמודד עם זה, במקום לשים קומנטים מגעילים בקוד שלנו. אוקיי. בגלל שקצת מאוחר, תגידו לי מה אתם מעדיפים, לעשות תרגיל של ה-Lazy Loading, או שנעבור על כל מיני טיפים של Advanced Configurations ל-Webpack. אז משהו שחשוב לי להגיד, מה שלמדתם, איך להשתמש בלודרים, איך להשתמש בפלאגינים ולייזי לודינג, זה כל מה שאתם צריכים לדעת על Webpack בתכלס. כל פעם יהיה לכם use case ספציפי, תלכו לאתר של Webpack, תחפשו לודר מתאים, תחפשו פלאגין שעושה את מה שאתם מחפשים לעשות. אני עובד עם Webpack כבר קרוב לארבע שנים, ועוד לא נתקלתי במצב שלא היה. כאילו, לא ראיתי use case שלא היה את מה שאני צריך. אז האקוסיסטם דואג לזה שזה תמיד יהיה נגיש. אבל בכך אתה אומר שמי שמשתמש בריאקט או באנגולר, הוא גם ככה לא משתמש את זה, כי הוא הכל מגיע... כן, אבל לפעמים יש לאנשים כל מיני רצונות ואז הם רוצים להרחיב, ואז זה לפי איך אפשר להרחיב. אז מה שראינו עד עכשיו זה בילדינג לדיבלופמנט. אם אנחנו רוצים לבנות לפרודקשן, אז אנחנו פשוט צריכים לספק את זה כפלגים או כמוד בוויפק.
אז אחד הדברים שלא ראינו פה בגלל שאנחנו בוויפק 3 וויפק 4 הוסיפו אותו, זה לקונפיג יש בעצם עוד פרמטר שנקרא מוד. והפרמטר הזה בעצם מכיל סטרינג של או development או production. עכשיו, לפי המוד הזה, וויפק לוקח עכשיו כל מיני קונפיגורציות שהם יצרו מראש, שהם חושבים שמתאימים ל-99% מהאנשים, ומכילים אותם פשוט על הקונפיג שלנו. אז בדיבלופמנט זה שם לנו את הסורס מפס, שם לנו עוד כל מיני פלאגינים של hot reloading, שהדברים יטענו on the fly ורק את הדלתאות שלהם. ובפרודקשן הם שמים סורס מפס חיצוניים כקבצים נפרדים, הם מפעילים אגליפיירס ואת כל הדברים שצריך בעצם בשביל פרודקשן. רק חשוב שבונים גם שה-NodeDNV שלנו יהיה פרודקשן כדי שהספריות הפנימיות ידעו להסתכל על זה וידעו לצמצם את הקוד שלהם בעצמה. אתה יכול לעזור למשפט אחרון? בעצם כשאתה מריץ את הבילד אתה רוצה שיהיה לך משתנה סביבה של NodeDNV שיהיה שווה לפרודקשן, כי בזמן שאתה בונה יש כל מיני ספריות שמסתכלות על המשתנה הזה ואז בהתאם לזה הם מריצות קוד מסוים או לא, ואז הוא פשוט נעלם מהבנדל. אבל זה הראת הפלאגין הזה. הפלאגין הוא רק מעביר את זה מהמשתנה סביבה החיצוני פנימה לתוך וויפק. אז מתי שאנחנו מריצים את הבילד שלנו, אנחנו עדיין צריכים לעשות NodeDNV שווה production, ואז להריץ NPM run build, למשל. וככה זה בעצם ייכנס פנימה. חוץ מזה יש כל מיני אופטימיזציות לבילד טיים, אז בוויפק 4 זה השתפר פלאים, היו אפילו אנשים שדיווחו על 97% שיפור, וזה הכל מטוויטים, זאת אומרת שלאף אחד לא היה אינטרס לשקר, פשוט שאלו, תנו לנו את הסנאפשוט של לפני ואחרי, והפרפורמנס השתפר פלאים. אם רוצים לשפר אותו עוד יותר, שזה פרויקטים מפלצתיים עם מיליוני שורות קוד, אז יש כל מיני דרכים לעשות את זה. הכי יעילה זה DLL פלאגין או אוטו DLL פלאגין, כי לשים את ה-DLL פלאגין זה קצת בסה. אז יש בחור ישראלי שאני לא זוכר את שמו, שיצר את אוטו DLL פלאגין, שעושה את כל החיבות הזה לבד. מה שהוא עושה, הוא לוקח פשוט חלקים מהקוד שאתם אומרים לו שרוב הסיכויים לא השתנו, ומקמפל אותם ממש לתוך קובץ DLL, שאחרי זה הוא יודע לטעון אותו גם בדפדפן. ומה שזה אומר, זה בעצם וויפק יודע שהחלק הזה בקוד אף פעם לא ישתנה והוא אף פעם לא יקמפל אותו מחדש, אלא אם הוא זיהה שינוי כלשהו שדורש את זה, שבדרך כלל השינוי זה נגיד התקנת dependency חדש בפקט JSON. אז ברגע שהתקנו פקט חדש, אז הוא מרפרש את הקשר שלו ואז מייצר את ה-DLL עוד פעם. בדרך כלל משתמשים את זה ל-Node Models כדי לא לקמפל אותם ולא להעביר אותם כחלק מהפייפליין שוב ושוב ושוב. כשזה קודם מודול זה DLL1? זה DLL1, אבל רק מבחינת קומפילציה, לא בהכרח כ-output שיצא החוצה. Smaller chunks זה בעצם שהיה לנו כמה entry points, אז כמה ש-entry point יותר קטן, אז ככה הבילד שלנו יותר מהיר. אם שינינו קוד רק בקובץ מסוים, בצ'אנק מסוים, אז רק הוא יתקמפל שוב מחדש. אז ככל שהקבצים יותר קטנים, יותר מהר לקמפל אותם. ה-source maps configuration, כמו שאמרתי, הם משפיעים מאוד על המהירות build. אז אם זה כבר, הבילדים מתחילים להיות ממש איטיים, אז נגיד, אתם רוצים את זה ב-CI ואתם רוצים שזה יותר מהר, אז פשוט תבנו שם בלי source maps. ואז אתם יכולים בעצם לשפר את המהירות. בנוסף יש גם parallel compilations, אתם יכולים ליצור כמה קונפיגורציות שונות ולהריץ אותן במקביל. אנחנו נראה דוגמה לזה. עוד שנייה. נניח יש לך עכשיו build לסרבר וbuild לקליינט. ואתה רוצה להריץ את שניהם במקביל, פשוט בשביל לא לחכות לבילד אחד שיסתיים ואז להריץ את השני. אז אתה יכול להריץ אותם במקביל. Resolving less files זה כוונה ללודרים וכמה קבצים תופסים בפעולות שלהם. אז אם יש קבצים שלא רלוונטיים לפעולה שאתם צריכים לעשות, אז פשוט תדאגו שהוא יתפוס רק את הקבצים הרלוונטיים. ואז פחות קבצים, פחות מה לקמפל, נהיה יותר מהיר. והדבר האחרון זה בעצם seam links false. אז אם יש לכם, אם אין לכם system links בפרויקט, אתם לא עושים npm link או כל מיני דברים כאלה, אז אתם יכולים להגיד לוויפק, אל תעקוב אחרי system links, ואז הוא פשוט
לא מבזבז את הזמן הזה של לחפש איפה התיקייה הזאת באמת נמצאת ולהביא את הקבצים שלה. Building libraries with Webpack, ממש בקטנה, אם תלכו לאתר של Webpack, יש פה דף שאני מאוד ממליץ עליו שנקרא Configuration, שהוא מכיל את כל האופציות של הקונפיגורציה הקיימות. אז אחד מהם ב-Output, יש לנו בעצם Library Target ו-Library. אז Library זה בעצם השם של הספרייה שלנו, ו-Library Target זה בעצם איזה סוג מודול אנחנו רוצים להוציא. המומלץ זה UMD, ברגע שאתם שמים את זה, כל מה שעשיתם לו export ב-entry point שלכם, בעצם יוחצן החוצה. אז אם מישהו עושה import לקובץ הזה, אם פרסמתם אותו ב-npm, או שהוא כלל אותו בסקריפט טג בווינדו, אז הוא יהיה קיים תחת השם הזה שציינו, ויש לנו בעצם ספרייה שאנחנו יכולים להשתמש בה. זה כל מה שצריך לעשות. אוקיי, עכשיו הדברים הקצת יותר מתקדמים. נניח יש לכם jQuery שאתם רוצים לטעון מ-CDN, אתם לא רוצים שיהיה חלק מהביט שלכם, אבל בקוד אתם עדיין רוצים שוויפק ידע מתי צריך את הדבר הזה ומתי לטעון אותו, אז אתם יכולים להגיד לוויפק שיש משהו external שנקרא jQuery, ברגע שמישהו מבקש אותו, לך ל-window.jQuery ותביא לו את זה. ואז בעצם בקוד שלנו אנחנו יכולים לעשות import dollar from jQuery. אז יש לנו dependency ישיר, כאילו מאיפה הדבר הזה הגיע, והקוד שלנו עדיין נראה מודרני, למרות שכאילו חלק ממנו ניתן דרך CDN בכלל. אז כאילו אנחנו רק צריכים לוודא שיש לנו את הסקריפט טאג בעמוד, וזה המיפוי שוויפק אומר בזמן ריצה, לך ל-window.jQuery ותביא לי את הרפרנס של מה שיש שם. Bundle Analyzer, זה בעצם פלאגין שאפשר להוסיף לאפליקציה, ואז זה יוצא לנו בעצם איזה טרימאפ נורא יפה של כל הקוד שנכנס לנו לאפליקציה, איזה צ'אנקים, מה ניתן ראשון, מה ניתן אחרי זה, וככה אנחנו יכולים לראות אם יש ספריות שהן פתאום נורא גדולות, ואז אנחנו אומרים אולי לא נשתמש בהן או שננסה לפתור את הבעיה, שזה בדיוק מביא אותי לנקודה הבאה, Moment.js, יש לו משהו מאוד לא טוב, שהוא בעצם טוען את כל הלוקלים מראש, הם משתמשים בו עם Webpack. אז מה שאנחנו עושים, בעצם אנחנו יכולים להגיד ל-Webpack בעזרת פלאגין אחר, שנקרא Ignore Plugin, שאם עושים import למשהו שמסתיים בנקודה לוקל, אז, וזה בקובץ של, זה בתיקייה של Moment, אז תתעלם, אל תכניס את זה ל-Dependency Graph שלנו, ומה שזה נותן לנו לעשות, אנחנו בעצם יכולים אחרי זה לטעון ידנית את הלוקלז המתאימים לפי השפה של האפליקציה שלנו, ולא לטעון את הכל מראש, כי זה 300 קילו בייט שאנחנו טוענים מראש ולא צריך אותם. מה שראינו קודם זה שבעצם עשינו module.exports וחשפנו אובייקט בתור הקונפיגורציה שלנו, אז זה יכול להיות גם פונקציה שאנחנו מקבלים את ה-environment variables שלנו ואת הפרמטרים שהעברנו ב-command line. אנחנו יכולים להחליט על איזה משתנים שאנחנו רוצים ואנחנו נקבל אותם פה כפרמטר, ואז אנחנו יכולים לעשות config דינמי לפי פרמטרים. זאת אומרת שאם אתם רוצים לרוץ במצב של staging, אתם יכולים לעשות פרמטר של מינוס מינוס staging, זה יגיע ל-argv ותוכלו להתחשב בזה בבילד. עוד משהו זה בעצם ה-multiple configuration, כמו שאמרנו, פשוט עושים export למערך, וכל אחד מהם זה קונפיגורציה מלאה, והם פשוט רצות במקביל. אז זה מאוד טוב שעושים סטאפ של server-side rendering ו-client-side build. אז אתה רוצה ששניהם ירוצו במקביל, כי אתה לא רוצה לחכות אחד לשני. והדבר הכי מגניב, ושלא יצא לדעתי כמעט לאף אחד להשתמש בו אי פעם, זה לעשות export לפרומיס, ואז אתם יכולים לעשות כל מיני דברים אסינכרונים כדי להחליט איך הביט שלכם הולך להיראות. נתקלתי בדוגמה אחת בלבד שמישהו השתמש בזה, שהוא בעצם עשה קריאה לגוגל אנליטיקס, אז שלף את הסטטיסטיקה של הדפים ולפי זה הכין את האנטרי פוינטס, כדי שיהיה את הטעינה הכי טובה. אבל חוץ מזה כאילו לא ראיתי אף אחד מתחכם עד כדי כך. Webpack Merge זה פשוט NPM package שעוזר לנו לאחד קונפיגורציות. אז אם אנחנו עושים נגיד
server-side rendering, אנחנו לא רוצים עכשיו שיהיה לנו כל מיני קונפיגורציות כפולות, אז אנחנו יכולים לייצר קובץ של base config, ואז עוד קובץ של client או server. אנחנו מעבירים את שני הקונפיגורציות במקביל לכלי הזה, ובסוף הוא מאחד לנו אותם בצורה מאוד מאוד חכמה. בהתחלה אתם אומרים כאילו מה, אני אחד אותם לבד בעצמי כאילו, אבל זה לא פשוט כמו שאתם חושבים, כי גם יש קונפליקטים בין לורדרים וכל מיני דברים כאלו, הוא יודע להתמודד איתם כמו שצריך. Dynamic Public Path. אז היום שבנינו את האפליקציה שלנו, Webpack מבחינתו הוא בעצם מגיש את כל הקבצים מ-slash. זאת אומרת שאם אתם רוצים עכשיו לשים את האפליקציה שלכם ב-slash-up, אתם צריכים להגיד ל-Webpack מראש מה השם של התיקייה שהוא הולך להיות מעורך בה, כי לפי זה הוא בונה את כל ה-URLים לכל הריסורסים החיצוניים, שבגדול בקונפיגורציה, אם אתם תראו את זה, אז זה בעצם בתוך output יש לכם public path, ואז אתם יכולים להגיד לו שאנחנו ב-slash-up. עכשיו, לפעמים אנחנו לא יודעים מה התיקייה הספציפית שתהיה, כי אולי אנחנו בסביבה של multi-tenant וזה משתנה per domain, אז מה שהוא נותן לנו לעשות זה בעצם להגדיר משתנה גלובלי על ה-window שאומר איפה הקבצים שלנו נמצאים, וברגע שהוא קיים הוא אפק יתייחס אליו בתור הפריפיקס לכל ה-URLים שהוא יצר. No parse, אם יש כל מיני ספריות שאתם יודעים בוודאות שלא משתמשים בשום סינטקס חדש, import, require, כל מיני דברים כאלה, אז אתם יכולים להגיד ל-Webpack, אל תעשה עליהם אנליזה חכמה, פשוט תקח אותם מזיז ותדחוף. ה-Webpack Dev Server בפני עצמו יש לו כל מיני פיצ'רים שנורא נחמדים שעוזרים לנו. אחד המרכזי זה ה-History API Fallback, אם יש לנו ראוטים, client side שהם בעצם סתם ראוטים רגילים, URLים רגילים כמו שאתם מכירים, אז בעצם ה-Webpack Dev Server יודע להפנות את כל הקריאות לאינדקס HTML רגיל והאפליקציה ממשיכה לתפקד, ובנוסף אם יש לכם כל rewrite rules ב-Nginx או משהו כזה שמביאים למקומות אחרים, אז אתם יכולים לספק אותם גם פה ואז יתנהג בדיוק כמו שזה עובד בפרודקשן. עוד דבר נורא נחמד, אם אתם עובדים עם איזה API ואין לו קורס ואתם מחכים שיוסיפו, אתם יכולים ליצור פרוקסי בעזרת ה-Webpack Dev Server ולעשות מיפוי. כל ה-URLים שמתחילים ב/API בפועל ילכו ל-otherserverexample.com. אם יש HTTPS certificate שהוא unsigned, הוא לא יוודא שהוא יתקין, והוא בעצם יוציא את הריקווסט הזה דרך נוד ויחזיר לכם את הריספונס כאילו הכל היה בסדר והכל רגיל. אז זה מאוד שימושי שאין עדיין קורס לשרת, ואז אתם יכולים עדיין להתחיל לעבוד איתו. אם אתם רוצים שהסרבר שלכם יהיה נגיש מכל מקום, אתם רוצים לתת את ה-IP שלכם עכשיו למישהו במשרד, אז אתם צריכים להגיד לו שההוסט זה 0000 שמאפשר גישה לאפליקציה מכל IP או כל דומיין שיגיעו אליו. בדיפולט זה חסום כדי שאנשים לא יגלשו לכם באפליקציה ועשו לכם שטויות. פה יש לנו פלאגין שנקרא Create File Webpack. מה שהוא עושה הוא פשוט יוצר קובץ. אז השימוש שאני בדרך כלל עושה איתו זה בעצם אני קורא את הגרסה מהפקט JSON ואז מייצר קובץ שנקרא version TXT. אז כשה-QA עובדים ובודקים את האפליקציה הם מוצאים באג, הם רוצים לדעת איזה מספר גרסה האפליקציה, הם הולכים פשוט ל/version.txt ורשום להם את כל הגרסאות של כל ה-dependencies שאני משתמש בה. לקחת כאילו את התוכן מהגייסר המפקד, ודחפת אותו בנגים להבין מה עוד. אז אני מפורמט להם את זה בצורה שהם יודעים להבין, שאני לא אתן להם לקרוא את כל הפקד ג'ייסר. יש איזה פירמוט או פשוט יותר זאת? אז אתה נותן לו פשוט סטרינג, אז תעשה פונקציה שמפורמטת את זה איך שבא לך. טארגט זה משהו שעוד לא דיברנו עליו, בדיפולט זה מקוון לווב, אבל Webpack יכול לעבוד גם בשביל נוד, ועוד כל מיני טארגטים אחרים. אז אפשר להגיד לווב-פק, תתאים את עצמך לנוד, ואז מה שהוא יעשה, הוא עדיין יעשה את הבנדלינג, והוא ייתן את כל הדיפנסיז מראש. ההבדל העיקרי זה בעצם אם אתם מריצים שרת נוד, כל פעם שהוא מגיע למקום חדש שהוא צריך לעשות לו require, הוא יעשה את ה-require באותו רגע, הוא ייתן את זה מהפייל סיסטם, ואז יעשה פארסינג לקוד, ורק אז יריץ אותו.
פה וויבפק נותן לכם לעשות אופטימיזציה לזמן עלייה של הדבר הזה, כי הוא פשוט טוען הכל מראש לזיכרון, את כל הקוד שלכם, ואז הוא זמין בדיפולט. שזה אומר שאם נורא חשוב לכם הסאב מילי סקנד פרפורמנס של הקריאה מהדיסק, אז אתם יכולים לייעל את זה ככה. בנוסף יש להם מצב של הסינק נוד, שאם אתם רוצים עדיין את כל האקוסיסטם של וויבפק, ושזה יעבוד אותו דבר, אז הסינק נוד פשוט עובד כמו שנוד.js רגיל לעבוד. בנוסף יש אלקטרון מיין, אלקטרון רנדרר, שזה בשביל אלקטרון יש לו שני פרדים, כל אחד יש לו מגבלות שונות של מה אפשר לעשות איתו, אז הם מתאימים בעצם את כל ה-API'ים שלהם, את כל המודולים שיתאימו לגרסה הזאת, וגם יש ל-WebWorker, שב-WebWorker אין לנו Window וכל הגבלות כאלה, אז גם אז הוא יודע להתאים את הקוד שלו שהוא יתאים ל-WebWorker ספציפי. פה יש דוגמה בעצם, כמו שראינו קודם, שהיה לנו שני entry points, ואז אמרתי אפשר לייצר שני index HTMLs, אז פה בעצם הקונפיגורציה אומרת תייצר entry point של app ו-home page, ב-home page אני מייצר קובץ שיקרא index HTML, ואני אומר לו שיכלול רק את הצ'אנק של ה-home page. לעומת זאת באפליקציה, אני אומר לו, תכלול הכל חוץ מההום פייג' כי אז אם אני מוסיף עוד צ'אנקים ואני רוצה שהם יהיו חלק מהאפליקציה, אז אוטומטית ייקח את כולם וישים אותם שם. Resolve Alias, פיצ'ר מאוד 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 חזק. יש נגיד מקרים שאתם רוצים לעשות עכשיו איזו אמרה מהירה מספרייה לספרייה אחרת, אז נגיד נורא נפוץ מריאקט לעבור לפריאקט שרוצים ממש לעשות אופטימיזציה של כל קילובייט שאפשר. פריאקט זה ספרייה שהיא כמו ריאקט, והיא בעצם יש לה API תואם, אז אנחנו יכולים רק להחליף את האימפורט, וכל שאר האפליקציה שלנו אמורה להמשיך לעבוד כמו שצריך, רק שתהיה טיפה יותר קטנה. אז מה שאני עושה פה זה בעצם כל מי שעושה אימפורט לריאקט, בפועל אני מביא לו את פריאקט קומפט. אני לא צריך ללכת ולהחליף את זה בכל האפליקציה שלי, אני פשוט עושם את זה פה, והוא יודע להחליף את כל הקבצים שהוא טוען בהתאם. בנוסף, אם יש לי ספריות שלא הגדירו את האנטרי פוינט שלהם נכון, או שהן טוענות נגיד JavaScript, ואני רוצה לטעון רק קובץ CSS, נגיד Bootstrap מגיע גם עם ה-JS וגם עם ה-CSS, אני רוצה לטעון רק את ה-CSS, אז פה אני בעצם מכוון אותו לקובץ שאני רוצה לטעון ברגע שעושים לו אימפורט. במקום שאני אלך לחפור בפף, כאילו כל פעם שאני עושה לו אימפורט. עוד דבר נחמד שאפשר לעשות זה בעצם סקופס של תיקיות. אז יצא לי הרבה פעמים לעשות פרויקטים שעברנו נגיד מ-AngularJS ל-React, והם כבר היו בקונפיגורציה של וויבפק, אז פשוט יצרתי סקופ שכל אחד הולך לתיקייה הרלוונטית. אז האנגולר הולך לתיקיית אנגולר, והריאקט הולך לתיקיית ריאקט, אז אני פשוט עושה פריפיקס לכל האימפורטים שלי, ריאקט אפ סלש או אנגולר אפ סלש, ויודע אוטומטית לאיפה ללכת ישירות. אתה אומר, אין לך כיתה מתקדם ומתחמפל, לאיפה הוא מתחמפל כאילו, לאיפה הבנגל כאילו, לאיפה... לא, מאיפה הוא לוקח? כאילו, מאיפה אתה לוקח את הקובץ? כשאתה רץ, כשאתה... בזמן הבילד. בזמן הבילד, בזמן הבילד. פה יש דוגמה שלקחתי מ-Create React App, שמה שהיא עושה היא בעצם לוקחת את כל המשתני סביבה שקיימים לנו במערכת שמתחילים עם פריפיקס של app underscore, שזה נורא חשוב, כי אתם לא רוצים שמשתני סביבה אחרים יגיעו אליכם לתוך הוויבפק, ובעצם מגדירה לנו אותם אוטומטית ב-Define Plugin, אז אם יש לנו משתני סביבה שמתחיל ב-app underscore משהו, אז אוטומטית נכנס לבילד שלנו, אנחנו לא צריכים להגדיר אותו כל פעם מחדש שאנחנו מכניסים משתני חדש. הפריפיקס נורא חשוב, כי אם יש לכם בסביבה S3 טוקן, אז אתם לא רוצים שזה יגיע לתוך הבנדל. והיו כבר ספריות שניסו לקרוא כל מיני פרמטרים כאלה לאנשים שעשו את זה בלי הפריפיקס, וגנבו להם טוקנים ככה. אז מומלץ לשים פריפיקס. עוד משהו שוויבפק מאפשר לנו לעשות זה להשתמש בספריות שנועדו לנוד. אז הוא בעצם יודע לספק לנו מוקים ריקים, לכל מיני API'ים של נוד, למשל פייל סיסטם, קריפטו, כל מיני דברים אחרים, ואז הספריות עדיין מצליחות לרוץ, ואם היא בנויה בצורה ש,
היא לא חייבת הדיפנסיז האלה ועדיין מחזירה תוצאה כמו שאנחנו רוצים, אז ספרייה תעבוד גם בבראוזר. היא פשוט תהיה מהפונקציות ריקות שלא עושות כלום, ואז הפונקציה בפועל שאנחנו באמת רוצים כן יכולה לרוץ. אז על Webpack Chunk Name דיברנו, על ה-Magic Comments. זה משהו שנורא כדאי לעשות, כאילו לא כדאי, אבל זה נתן לנו איזה escape hatch, שיש לנו קונפיגורציה מוכנה של Webpack, שאנחנו לא רוצים לשנות אותה, ב-Create React App, או angular-cli או vue-cli. אם אנחנו רוצים לעשות import לקובץ, אבל להתעלם מכל הקונפיגורציה הקיימת שלו, שהוגדרה ב-Webpack, אז אנחנו עושים שתי סימני קריאה, ואז אנחנו יכולים לציין את הלודרים הספציפיים שאנחנו רוצים שהקובץ הזה ספציפית ירוץ. אז פה יש לנו role order, אז נגיד בדיפולט, ב-Create React App, שעושים import ל-SVG, הוא מחזיר לנו URL וקומפוננטה ריאקטית. אם אנחנו רוצים לקבל ממש את הסטרינג שלו, אז אנחנו יכולים להשתמש ב-role order, ואז לתת לו בעצם את הפף לקובץ שלנו, ונקבל ממש את הסטרינג של הקובץ. אם אתם עכשיו בקטע של לעצב בתוך ה-Dev Tools, ועכשיו כל שינוי שאתם רוצים להעתיק חזרה לאדיטור עושה לכם רפרש ואתם מאבדים את כל השינויים, אז יש עוד פלג של Webpack Dev Server שאתם אומרים לו בעצם No Inline, זאת אומרת אל תוסיף את הסקריפט אינליין של הרפרש שלך, אלא תעבוד במצב רגיל, ואז זה אומר שכל שינוי שאתם עושים בפרויקט לא מתרפרש אוטומטית, ואז אתם יכולים להמשיך לעבוד בקצב שלכם, להעתיק את כל השינויים ורק אז להפעיל את Webpack מחדש והוא יכיל את השינויים. אז הדברים החדשים ב-Webpack 4, אחד זה WebAssembly Support, אפשר כבר עכשיו לכתוב קבצי Rust, לעשות להם import והם יעבדו as is בלי עוד extra קונפיגורציה, ועם עוד שפות זה לאט לאט כאילו נתמך יותר ויותר, זה עדיין work in progress, עדיין לא ממליצים להשתמש בזה בפרודקשן, אבל כן יש מקומות ש... שרואים שאפשר לעשות performance optimization לדברים שהם נורא חישוביים. ואז השפות האלה יודעות לרוץ בצורה הרבה יותר רעילה. ספציפית Rust רץ יותר מהר, כי גם אין לו garbage collector, ואתם אחראים על האיסוף memory שלכם, אז בדיפולט זה כבר ירוץ יותר מהר. Side effects false זה פרמטר שכותבי ספריות יכולים להוסיף, וזה בעצם מסמל ל-Webpack שיכול לעשות חיתוך אגרסיבי של הקובץ, זאת אומרת שאם הוא לקח להשתמש בפונקציה מסוימת, הוא יודע בוודאות שאין שום דבר מחוץ לפונקציה שהוא צריך, הוא יכול לקחת רק את הקוד של הפונקציה, וזה מה שהוא ישים בבנדל, וזהו. הוא לא ייקח שום דבר אחר מהספרייה. אז עשינו למשל import ל-get מלודש, נקבל רק את הפונקציית get. New Model Types זה משהו שהם הבטיחו ועדיין לא הגיע, זה בעצם יכולת לכוון את ה-Entry Point שלנו לקבצי HTML למשל, ואז בעצם יש לנו בתוכם סקריפטים, ואז הוא ידע לגלגל את ה-Dependency Graph מה-Index HTML. פרסל עושה את זה. Faster Build זה היה שיפור משמעותי באמת בזמני הבילד, היום Webpack מאוד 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 מהיר. מוד זה בעצם הפריסטים של כל הקונפיגורציות, פעם היינו צריכים לעשות הכל לבד, לבדוק אנחנו ב-Development, Production, ואז לשים את, את כל הפלאגינים והפריסטים המתאימים. היום יש את מוד שהם החליטו מה הדיפולטים שמתאימים לכולם, ועשו את זה. Chunk Groups, שזה בעצם ה-Split Chunks, שזה בעצם החיתוך החכם בין הקבצים של איך אפשר לטעון ולשתף dependencies בין קבצים שונים. שזה נקרא Chunk Groups, כי פעם הצ'אנקים היו כקשר של אבא ובן, והיום הם Node Graphs, זאת אומרת שאין להם אבא ובן ישירות, ואז הרבה יותר קל להם לעשות אופטימיזציה והקשרים בין כל ה-Dependencies. אז גם אם משתמשים ב-Get של הודש ב-100 קבצים, הוא עדיין יתייחס לאותו קובץ. אתה לא יכול להוסיף מוד שלך, אתה כן יכול לעשות מוד שהוא נסתר שנקרא נאן, ואז הוא פשוט לא עושה כלום, ואז תעשה מה שאתה רוצה כאילו בקונפיג לבד. אם אתה לא מוסיף את המוד זה נאן? אם אתה לא מוסיף את המוד אז זה זורק לך שגיאה. אוקיי.
הוא רוצה שתמיד תשתמש בו. יש איזה קונבנציה של לעשות base config, webpack dev config או webpack org config? כן, אני אישית לא אוהב את זה, אני פשוט מעדיף לקבל את המצב שאני רץ בו ולפי זה להכניס את הקונפיגורציה. זה פשוט יותר קל ויש לך הכל בקובץ אחד, הוא לא יותר מדי גדול ואתה יודע מה קורה בפרודקשן ומה קורה בדיבלופמנט. אין הרבה הבדלים בדרך כלל בין הקונפיגורציות. פה יש לנו עוד ב-Magic Comments, Webpack Include ו-Webpack Exclude. אז היום מה שראינו ב-Lazy Loading זה בעצם שנתנו פאפים ישירים לקבצים. זאת אומרת שהם מגיעים מ-Routes ו-Abouts. אבל מה שהייתי יכול לעשות זה אפילו לשים פה משתנה או ליצור פאף דינמי. והוא היה יודע ללכת אוטומטית ולטעון את הקובץ הנכון. עכשיו, יש לזה מגבלה. אם חלק מהפאף הוא רלטיבי, זאת אומרת שה-about זה יהיה component name, אז זה בסדר, כי בעצם Webpack יכול לעשות static analysis ולהבין איזה סוגי קבצים יכולים להיות שם, והוא בעצם יוצר מפה של כל הקבצים האפשריים שיכולים להיות ומה היו הרלים שלהם, וברנטיים הוא פשוט בודק את הטבלה וטוען את הקובץ הרלוונטי. אבל אם כל הדבר הזה הוא משתנה דינמי, אז הוא לא יודע איך לבנות את הטבלה הזאת, ובשביל זה יש לנו בעצם את ה-Webpack Include ו-Webpack Exclude, שאנחנו יכולים להגיד לו איפה המקומות שאתה צריך לחפש את הקבצים האלה. ולפי זה הוא יבנה את המפה הזאת. Prefetch ו-Preload, כמו שאמרנו, הוא מוסיף לסקריפטים הינטים לבראוזר של מתי לטעון אותם. Prefetch אומר בזמן ה-Idle הראשון של הבראוזר, Preload אומר פשוט תתחיל לטעון את זה ישר. והפרידו את ה-CLI לפקאג' נפרד שצריך להתקין אותו, זה לא כזה משנה, פשוט ברגע שמתקינים אותו הכל עובד כמו שראיתם אותו דבר. וזהו, תודה רבה לכם.